קליפות ולבושים, אתה יכול להסביר מה, מה זה, איך עובדים עם זה? מה השאלה? תחליפי שאלה. לא, זה מעניין אותי מאוד. אז תסבירי מה השאלה, לא הבנתי מה השאלה. אתה, מה שאני הבנתי בספר להיות אלוהים שאתה כותב... אז תגידי, בהקשר של הספר להיות אלוהים, אני לא יודע באיזה הקשר. אוקיי. אוקיי. שאם בן אדם חוקר את הקליפות והלבושים שלו... כן, של משהו. כן, של משהו. בסוף הוא מבין את האמת, הוא יודע את האמת. אוקיי. נו, אז... מה זה נקרא לחקור לבושים וקליפות? אז בוא נדבר על משהו שאני רציתי לדבר עליו בכל מקרה, וזה יתחבר. יש את הסיפור המפורסם על אחת, איך קראו לה? מישה. דליה. קראו לה אחדות. אבל הייתה אחדות שקרית. עכשיו בוא נסביר לכם. אתה לחוץ? לא. אז אני יכול לדבר רוצה. אני יכול את כל הזמן תכנן אותי. אל תיקח את זה אישי. טוב. אני רוצה להסביר. למה לא? קח את זה אישי, אני רוצה להסביר. לא רוצה להסביר, קח את זה אישי. אני רוצה להסביר לכם משהו. כשאני, מבחינתי, הבנתי את מה שהבנתי לצורך העניין, אז ממש כל המציאות כולה נעלמה לי. זאת אומרת, כל מה שאפשר לדעת, הכל כאילו התמוגג. נגיד, הייתי רואה קיר, כאילו זה היה בחוויה נעלם לי, כאילו לא, כאילו העיניים שלי ראו את הקיר, אבל אני לא ראיתי את הקיר. אוקיי, אפילו הסתכלתי על עצמי, לא ראיתי את עצמי. היה כאילו קיר ללא שם? לא, לא, אני לא ידעתי על הקיר. אני לא ידעתי שיש קיר. אתה ראית את הקיר? דוגמה. אתה יכול להגיד לקחת, נגיד את הכיסא, יש מולו קיר, אבל הכיסא יודע שיש קיר, בתפיסה שלנו, הוא לא יודע שיש קיר. לא הוא יודע שהוא פה, הוא לא, בתפיסה שלנו, הוא לא יודע שהוא פה, אוקיי? ואני מבחינתי, אז אתה אומר, אבל הנה, אבל הוא רואה את הקיר. אבל הוא לא יודע שזה קיר. אבל איך אתה יודע שהוא רואה את הקיר? מה אמרתי? בתפיסה שלנו. אמרתי, בתפיסה שלנו, הוא לא רואה את הקיר. לא, מצלמה, רואה את הקיר, כן, יודעת שיש קיר, לא. בסדר? לא משנה, אם היה לו עיניים, אני אשים לו עיניים, הוא רואה קיר? כן, הוא יודע שיש קיר? לא. לא משנה, זה הפך להיות רובוט, רואה קיר, לא יודע שיש קיר. זה כמו תינוק שמסתכל על קיר? לא. כי תינוק שמסתכל על קיר, הוא מזהה צבע, צורה, הוא מזהה חוויה. תינוק, כשאתה צובט אותו, הוא מזהה את התחושה. הוא בתוך החושים. תינוק, אם אתה חוש שחור, הוא מזהה. אז רגע, ראית קיר או לא ראית? העיניים שלי ראו, אני לא ראיתי. קוראים לזה שהעיניים שלי ראו, אין לי מושג מה היה עם העיניים שלי באותו רגע, אני לא ראיתי לקיר, לא יודע. וכמה זמן זה היה? אתה יודע, אם אתה לא יודע שאתה קיים, לכמה זמן לא ידעת שאתה קיים? לא יודע. אחר כך אתה יכול לבוא לראות כמה זמן עבר בשעון, לפי מה שאתה זוכר. לא זוכר, באותה תקופה לא הסתכלתי על שעון. לא, זה היה שעון. סתם, לא, לא זוכר, לא זוכר, זה יכול להיות לפעמים. זה יכול... אני לא סתם שואל למה... אני מבין, מבין למה... אם אתה אומר שלא ראית, לא ידעת שיש קיר, אבל לא נתקלת בקיר, נכון? לא, באותו רגע ישבתי במקרה, שכחתי משהו כזה. לא שהלכתי לטייל. באותו רגע במקרה... זאת אומרת, אתה מדבר על זמן קצר. כן. אוקיי. כן, אבל אני מנסה לקחת אתכם למקום אחר, אוקיי? אני מנסה לקחת למקום אחר. תסתכלו משהו פשוט. נגיד בן אדם עכשיו מדליק טלוויזיה. אוקיי. בטלוויזיה הוא רואה סרט. פרסומת, שני אנשים מתווכחים. אוקיי, או נגיד בן אדם הולך ברחוב, שומע שני אנשים מתווכחים. עכשיו, בעיקרון, בלימוד הרוחני, הבן אדם תופס, בדרך כלל, בלימוד רוחני רגיל, הוא מפריד בין דבר לדבר, הוא כאילו אומר, מה שקורה בטלוויזיה זה לא לימוד רוחני, אוקיי? בוא נלך לקרוא את הספר להיות אלוהים במקום לראות טלוויזיה. שזה, יש בזה היגיון. ואז הוא פותח את הספר להיות אלוהים, הוא לומד וכו' וכו'. עכשיו, איפה מתחילה, איפה פה הבעיה? הבעיה היא שנגיד שאתה מבין את הספר, עוד פעם, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, אני מנסה להסביר קו מסוים. נניח שאתה לומד את הספר להיות אלוהים ואתה מבין אותו, אבל נניח שבסוף, למרות שזה לא אפשרי, אבל נניח שבסוף בן אדם יבין את ה... שזה אחד, נגיד הדוגמה,
הוא לא יכול לחוות את זה, אבל למה הוא לא יכול לחוות את זה? כי ברגע שהוא יראה פרסומת בטלוויזיה, באותו רגע זה ניתק לו את החוויה של האחד. זאת אומרת, גם אם הוא נגיד למד את ספרות אלוהים, הבין מהות צורה 1-2, הבין, ברגע שהשכן שלו לידו צעק, פתאום הוא היה בהבנה, פתאום הוא שמע דפיקות בדלת, פתאום הוא שמע רכב מתנגש ברכב, לא, הוא שמע משהו, ראה משהו, קרה משהו, מבחינתו זה היה מנותק מהספר. כאילו שהוא לא הביא את המצב של הספר לחיים עצמו. כאילו שהוא לא, אין אצלו חיבור בין האחדות לנפרדות. יש לו אחדות, יש לו אחדות, יש לו אחדות, אבל אחדות שם, לא פה. זאת אומרת, הוא לא גם וגם. אז זאת לא אחדות, מה שאתה אומר, כן? קוראים לזה אחדות. לא, זה התחלה של משהו, זה התחלה, זה מאוד התחלה. אבל אני שלא קיים. הוא לומד בספר שהוא לא קיים, אבל ברור שהוא מרגיש שהוא קיים. הוא לא באמת לא מרגיש שהוא קיים. אני מסכים איתך. אני רק מסביר בתהליך, אני חשוב לי להסביר משהו. אני לא למדתי את הספר להיות אלוהים והגעתי למה שהגעתי. זאת אומרת, ספר להיות אלוהים כתבתי אותו אחרי. אבל בעיקרון יש תהליך שלפחות אני עברתי אותו. עכשיו, אני לא אומר שלא צריך לקרוא את הספר. צריך לקרוא את הספר כי זה יעיץ את התהליך המקביל. אבל בעיקרון אני לא התחלתי מלקרוא את הספר לא תלויים. זאת אומרת, אם הייתי קורא את הספר לא תלויים ואחר כך את החיים שלי, אז יותר מהר הייתי מגיע לסוף. כי היה לי את ההקדמות של רבי נחמן, והמהלכי חשיבה של רבי נחמן גרמו לי יותר מהר לנתח את הדברים האחרים. אבל בעיקרון, אבל היה דברים אחרים. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שאצלי מבחינתי, הדבר היה במדורג. זאת אומרת, קודם כל התעסקתי בלבושים חיצוניים. עכשיו תראיתי סרט, עשיתי זה, עשיתי שם רגיל. אחר כך, פתאום התבוננתי בתהליכים, ובעצם ראיתי משהו שהייתי נגיד רואה סרט, כאילו ראיתי את מה שיש מאחורי הסרט. זאת אומרת, עומק מסוים. אחר כך עוד עומק, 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 עד שהגעתי למצב שראיתי את המהות והצורה וזה יתאחד, ולא ידעתי כלום. אבל כשלא ידעתי כלום, זה בעצם סך כל מה שידעתי נעלם. כאילו, כשהגעתי לשאלה של היש, אין, אוקיי? זה לא הייתה שאלה של קראתי באיזה ספר איזו שאלה. זה כאילו כל מה שאני יודע, ממש כל מה שאני יודע, אני יודע שבגיל 3 הייתי פה, כאילו כל מה שאני יודע, כל מה שיכולתי לדעת, כל מה שאפשר לדעת, כל מחשבה שיכולתי לחשוב, התמזגה לי לתוך הדבר הזה. זאת אומרת, זה לא היה משהו חיצוני. עכשיו, תתרכזו טוב טוב. יש פה שני תהליכים. יש פה תהליך אחד, ובסוף צריך לקרות בכל מקרה. יש פה שני תהליכים שצריכים לקרות בסוף בכל מקרה, אבל בואו נתחיל מהראשון. הראשון יותר... יש פה שני תהליכים שצריכים לקרות כדי להגיע ל-X. ביחס ל-X צריך לקרות שני דברים, בסדר? למה אתה מוסיף בכל מקרה? שזה צריך לקרות? כדי שאתה תהיה בשלמות, צריך לעבור שני דברים ספציפיים. שכף, מההתחלה. כדי להגיע לשלמות, הערה, אלוהים, עושר, לא משנה. יש אחד שצריך לקרות. אתה צריך להגיע לשלמות בשלמות. אוקיי? אבל אין חובה להגיע לשלמות. אין חובה לכלום. כנס, כן. בבקשה. בסוף, יש דבר אחד שצריך לקרות. אתה יכול להגיע שם, רוצה. שם. אני לא אגיע לשלמות. טוב. אל תדאג בזה, לא מצלם אותך, זה רק אותי. אני שקוף, תעזור משם. Okay. אתה שקוף. אוקיי. תסתכל, תרכז. בסוף, יש דבר אחד שצריך לקרות בכל מקרה. אוקיי? התודעה שלך אמורה להתמזג עם משהו אחר. אני כאילו מתחיל, בוא נלך מהסוף. זה כמו ב... כשאתה מנתח תהליך, אתה רוצה לדעת, בעיקרון שאתה רוצה לדעת איך להגיע לאיפשהו, אתה תמיד אמור להתחיל מהסוף. כי אם בסוף אני צריך להיכנס משם, אז למה לי ללכת מפה? נלך בדרך שהכי קצרה מה... ואם תהיגן, יפה. עכשיו בסוף, צריך לקרות משהו מאוד ספציפי. השכל אמור
להתחבר למשהו אחר. לצורך העניין אין שכד אחד, לא משנה מה. עכשיו, החיבור אמור להיות בשלמות. זאת אומרת, הוא אמור להתחבר לשלמות בשלמות. זאת אומרת, להתחבר לשלמות, פירושו להתחבר למקום שבו אין הבדל בין השלם, ואז כל דבר הוא שלם. זה בהגדרה שלנו, אפשר לשחק עם זה, ברמה הגדרתית. אין הבדל בין השלם, שווה שלם. אבל החיבור עצמו אמור להיות בשלמות. מה זאת אומרת אמור להיות בשלמות? זאת אומרת שכל השכל אמור כולו להתחבר ליש ואין. עכשיו, אם, עכשיו מה זה אומר? עכשיו, מה זה, עכשיו, ולכן, עכשיו יש פה שני תהליכים. כדי שהשכל יתחבר לאין הבדל בין יש ואין, בשביל זה השכל צריך להגיע לעומק. כי רק בעומק הוא יראה שאין הבדל בין יש ואין. אבל מצד שני, כדי שכל השכל יתחבר, כדי שכל השכל בשלמות יתחבר לשלמות, בשביל זה יש עוד דבר שצריך לקרות, שכל התהליכים יתחברו לקצה. זאת אומרת, מספיק שיש תהליך אחד בעולם שהוא לא מתחבר לך לסוף, אתה לא יכול להגיע לסוף. למה? כי תמיד יהיה לך סוג של מה שנקרא הסחת הדעת. אתה כאילו תנסה להתרכז, ואפילו בתת מודע שלך יהיה משהו שיגיד לך, לא, לא, יש עוד משהו. כדי להיות בטוח ב-100%, כדי להגיע לשלמות בשלמות, אתה צריך שהשלמות תמלא אותך בחוויה. עכשיו מספיק שאתה מסוגל, נגיד שאתה לומד את הספר, ואתה מתבונן, ואתה מסוגל להיזכר בפרסומת בטלוויזיה, ואתה לא מצליח לראות איך היא מתחברת לסוף, אתה לא יכול עדיין להגיע לסוף. לא רק פעם, מספיק שאתה יכול להיזכר במשהו, או מספיק שאתה יכול לחשוב על משהו, שכשתחשוב עליו, אתה לא תראה במו עיניך את אין הבדל בין יש לאין, אתה לא יכול ב-100% להיות באין הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, להיות ב-100% אין הבדל בין יש לאין, זה רק שאתה מגיע למצב שכל מחשבה שנכנסת לך בסטרימינג לראש, כל זיכרון שקיים לך בתודעה, כל אפשרות שאתה יכול לחשוב משהו שיהיה, הכל נעלם לך בתוך אותו דבר. זה כאילו כמו סוג של תפיסה, שלא משנה מה נכנס בפנים, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין יש לאין, אין זה. עכשיו, אבל מספיק שיש מחשבה אחת בעולם, שאתה לא רואה איך מבחינת תהליך, איך היא מחוברת לאין הבדל, אז אתה לא יכול כולך להיות בחוויה של אין הבדל. לכן אם אתה הולך, לכן כדי להגיע לסוף, עכשיו מה שברוחני הרבה פעמים קורה, ושבן אדם לומד, אין הבדל בין יש לאין, הוא למד את זה בנייר. אני אומר לו עכשיו, בוא תפתח תוכנית בטלוויזיה, יש שם משהו, אתה יכול לראות לי למה שם אין הבדל בין יש לאין? מישהו אמר צריך לעמוד בצפירה, מישהו אמר לא צריך לעמוד בצפירה. זה אמר יש צורך לעמוד, זה אמר אין צורך לעמוד. האם אתה יכול להראות לי שאין הבדל בשום צורה שהיא בין ההוא שאמר יש צורך להוא שאמר אין צורך? מה זאת אומרת? זה אמר יש, זה אמר אין. עכשיו, הבן אדם הרוחני יכול להוכיח, כאילו אם הוא מספיק חכם, אז הוא יוכיח ויגיד כן, מהות, צורה, סיפורים, עניינים. אבל ברגע שהוא יוצא לעולם, הוא איבד את האחדות. כי הוא לא יכול להיות בשכל של העולם פה, ולהתחבר לאין הבדל. הוא לא כאילו מבחינתו סוג של קונטרסט. עכשיו, רבי נחמן אמר פעם, אני אנסה להיזכר עכשיו תוך כדי שאני מספר, רבי נחמן אמר פעם, מה יצא לו מזה שהוא הגיע לארץ ישראל? הוא אמר שזה קשור לנושא של שבת ויום טוב. תחזור על זה, ארץ ישראל זה השכל המקנה כאילו? כן, ארץ ישראל זה הערה כביכול. כן. Okay. אז הוא אמר, מה יצא לו מזה? הוא אמר, יש דבר שנקרא שבת, ויש דבר שנקרא חג. יש כאילו שני ימים קדושים ביהדות, שבתות וחגים. Mm-hmm. אז הוא אמר, בשבת אתה משיג את האור או משהו בלי לבושים. ובחגים האור עם לבושים. עכשיו, מה הפירוש הפשוט? הפירוש הפשוט הוא ששבת זה יותר גדול מחג. למה שבת זה יותר גדול מחג? כי חג זה עם לבושים. אתה כאילו מבין את הדבר, אבל עם הסתרות, עם קליפות. ושבת זה בלי לבושים. אתה כאילו רואה את זה בלי הסתרה.
אבל רבי נחמן אמר, אם לא הייתי מגיע לארץ ישראל, הייתי רק כמו שבת. הייתי יכול להשיג את האור בלי לבושים. אבל בגלל שהגעתי לארץ ישראל, אני יכול להשיג את האור עם לבושים. זאת אומרת, אני לצורך העניין, אני, נגיד שאני עכשיו רואה טלוויזיה, אני אליעד, רואה טלוויזיה, עכשיו קודם כל בעיקרון, אני מחליט איזה מרחק אני רוצה לשמור מהאחד. כאן לא תמיד רוצות באחד, עוד פעם, זה הכל, הכל בתוך הגדרות של נפרדות. בתוך הגדרות של הנפרדות, אני בוחר איזה מרחק לשמור מהאחד. אני רוצה להיות באחד, קרוב לאחד, רחוק מהאחד, כמה רחוק מהאחד. אבל משהו קורה זה שאם אני רואה תהליך, אני בוחר כמה אני רוצה להיות באחד, כמה אני רוצה להיות בנפרד, אבל, לא משנה איזה תהליך אני רואה, אני יכול מתוכו להגיע לאחד. אני לא צריך ללכת החוצה להגיע לאחד, זה מתוכו להגיע לאחד. מה זאת אומרת? נגיד ששני אנשים מתווכחים, לעמוד בצפירה, לא לעמוד בצפירה. אז נגיד בן אדם רוחני, מה יגיד? נגיד, אם הוא עכשיו מרגיש חוות נפרדות, חוות קונפליקט, נגיד, אז הוא יברח, הוא יחווה את המסך, נגיד, מה זה משנה? בוא נעשה מדיטציה. נגיד, כאילו, אבל אם אני אדליק לו את הטלוויזיה, אגיד, לא, אתה חייב עכשיו לראות טלוויזיה, ואני אחבר את המוח שלו למסך, הוא לא יכול להיות רגוע. הוא לא יכול מתוך ההתבוננות הספציפית לראות, כאילו, האחד בורח לו. כאילו זה כמו אני שם לו תשטוש, והוא לא רואה את האחד בעין בתוך התהליך הספציפי. מה שאתה אומר, במילים אחרות, אתה יכול לשלוט ברמת המודעות שאתה נמצא בה? כן, אבל זה לא המהות של מה שאני מסביר עכשיו. זה היה כדי להסביר שאני לא תמיד באחד. זה היה נושא אחר, זה היה כדרך אגב. אבל זה לא נושא השיחה עכשיו, נושא השיחה הוא אחר. נושא השיחה שכל תהליך דרכו אתה יכול להגיע לאחד. אתה לא צריך ללכת לנסוע ימינה. דוגמה, נגיד שמרכז כדור הארץ, איפה המקום הכי קרוב להגיע אליו? בעיקרון, מכל מקום אתה יכול להגיע אליו. מה שאמרת עכשיו זה לא מדויק. לא מה המקום הכי קרוב, אפשר להגיד, אולי מים המלח יותר קרוב, לא יודע. לא, זה לא הנושא. אבל הרעיון הוא אחר, שמבחינת למתוח קו למרכז כדור הארץ, אתה יכול מכל מקום. זאת אומרת, אם אני מלך תגיע לקוטב הצפוני, ובקוטב הצפוני זה נקרא האחדות, אז לפעמים אתה אומר, רגע, אני נמצא פה, איך אני מגיע לאחדות? תחתוך שמאלה, תחתוך ימינה, תחתוך לשם, תן לי טיסה. אבל אם אתה מגיע למרכז, אז לא משנה איזה תהליך, תתבונן לתוכו, ובתוכו תראה את האחד. אתה רק צריך להחליט כמה עמוק אתה רוצה להתבונן, אני רוצה להתבונן עד הסוף. לא משנה, אם השכן צועק, או יצאת טלוויזיה, או משהו אחר, זה אותו דבר. נכון, או אם הרגל שלי כואבת, או אם אני מחייב למישהו, זה לא משנה. זה הכל מחשבות, תהליכים, שברמת התהליך אני יכול להחליט, אני רוצה להגיע לאחד, או רוצה לשמור מרחק מהאחד. ואני אעשה את זה עוד יותר מתוחכם, גם להגיע לאחד אני יכול לבחור את מהירות הנסיעה. אני יכול להגיד אני רוצה להגיע לאחד מהר, אני יכול להחליט אני רוצה להגיע לאחד לאט, לפעמים אני רוצה ליהנות מהדרך. אני אומר בוא נגיע לאחד אבל לאט, שיהיה יותר באמצע יותר נוף. עכשיו, בדימוי זה נראה מצחיק, אבל זה לא מצחיק. כי באמת, אפשר להגיע לאחד במהלך, אפשר להגיע לאחד בעשרה מהלכים, אפשר להגיע לאחד באלף מהלכים. ולפעמים, דוגמה, נגיד שאני רואה טלוויזיה, אז יש, בוא נגיע לאחד במהלך אחד. אני בטוח, לא יודע, כלום, אחד. אבל אתה אומר, לא, עזוב, זה לא, בוא נעשה עכשיו, נגיע לאחד, אבל יותר לאט. מה הוא התכוון, מה השורש, מה הסיבה, מה פה, מה שם. ואז אתה כאילו הולך לאט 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 לאחד. אבל אני אסביר עוד דבר. כי אם בן אדם אומר, אני בטוח, לא בטוח הגעת לאחד. מה החיסרון של זה? שאז כשהוא באחד הזה, הוא לא יכול לחיות פה. זאת אומרת, ברגע שהוא מתחיל לשוחח עם מישהו על מה שהוא ראה בטלוויזיה, אז זה מוציא אותו מהמחשבה של אני בטוח. הוא לא יכול להיות גם פה, בדו-שיח וגם באחד. הוא לא יכול? אני אסביר עוד פעם. מה שאמרת שאני לא יכול? אני אסביר עוד פעם, תתרכז. קודם כל, גם מה שאמרתי קודם זה לא נכון. אוקיי. קודם אמרתי שבן אדם יכול במהלך אחד לצאת החוצה. זה גם כן לא נכון. כי אם הוא לא רואה את הדרך, אז הוא גם לא יכול במהלך אחד לצאת החוצה. המהלך האחד זה אחרי שסיימת את הדרך, עכשיו אתה יכול לזנק. אתה כאילו אומר, האם אני בטוח במכה אחת, במכה אחת עובר את כל התהליך.
אבל אם עוד עברת את התהליך, אתה לא יכול בשאלה פשוטה של האם אני בטוח לא לדעת כלום. אין אפשרות כזאת, כאילו זה... אחרי שתסיים את המהלך לפרטי פרטים, עכשיו אתה יכול החוצה. אבל נסביר מה אני אומר. בעיקרון, נגיד בן אדם נמצא באיזה קונפליקט, ואז הוא נגיד מנסה לברוח החוצה. אבל מה שקורה, שאם הוא צריך לשוחח, אם הוא מתחיל לשוחח עם אנשים, אז הוא נמצא אופן עם עצמו. נגיד שהוא צריך עכשיו למלא ניירת, לא יודע מה, להתעסק בנקות הבית, לא נמוס אמה. אוקיי, עכשיו, כשהוא עושה את זה, המוח שלו לא נמצא בעומק של התהליכים, המוח שלו נמצא ברמת חיצון של תהליכים. כי כדי להגיד, אני רוצה לנקות, התודעה לא נמצאת באין הבדלים, נמצאת ביש הבדלים, כאילו אתה מחובר לחושים, מחובר לשיפוטיות. נכון, אבל אם אתה לא רואה את האחד בתוך ה... אם אתה לא רואה את האחד מתוך התהליך, אז אתה לא יכול להיות מחובר לאחד. זאת אומרת, אם האחד נמצא בספר, אז זה לא, אז זה לא זה. אתה לא יכול באמת לחוות את האחד בכל דבר. לאיפה זה מוביל? לאיפה זה מוביל? למה שעשינו במפגש הקודם במקרה. לקחנו טקסט מוויינט לצורך העניין, והתחלנו לנתח אותו. מה מטרת הניתוח? מטרת הניתוח זה להביא את הבן אדם להבנה שכל מחשבה שעוברת לה בראש, כל מחשבה שעוברת לבן אדם בראש, שהוא כאילו יראה, זה בא מפה, וזה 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 בא מפה, עד הראשון, עד הכלום, ברמת מחשבה. מתישהו לאחרונה ישבנו פה על השולחן, יש שולחן, אתה לא היית, אתה איחרת, עם השולחן, שאמרנו, אני רואה שולחן, מה זה אני רואה שולחן? אני רואה שולחן, זה אני חושב שהעיניים שלי רואות, כל הסיפור, כל המהלך, עד שהגענו לא יודע. אוקיי, מי שעושה את זה מגיע ללא יודע. אבל אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. יש, בן אדם עכשיו נגיד קורא טקסט, סתם טקסט בעיתון. מה הוא קרא בעיתון? טקסט. או, מה כתוב שם? תן דוגמה. היום יום הזיכרון לחללי צה"ל. בסדר? יפה. במדינת ישראל מתו 22,000 חיילים. אוקיי. עכשיו הוא קורא את זה. עכשיו, כל מה שאתה רואה מול עיניך זה נפרדות. לא משנה מה אתה רואה, באופן כללי, כל מה שאתה רואה זה נפרדות. למה? כי כל ידיעה היא נפרדת משאר הדברים. אתה חווה הפרדה בין חי למת, בין יש לאין, בין פה לשם, בין אתמול. הכל זה חוות של צמצומים. עכשיו, בן אדם יכול להגיד, רגע, אבל במהות המציאות אין הבדל בין יש לאין. אז אם אין הבדל, הוא כאילו היה במפגש, הוא אומר בנוסחה, אמרו לי אין הבדל בין יש לאין, כי הכל זה כלום, ואין הבדל בין כלום למשהו, אז גם אין הבדל בין חי למת, נגיד. אבל הוא לא סדר, אמר אין הבדל, ואם עוד שני יבואו לראות בו, עכשיו הוא קופץ. אבל אמרת אין הבדל, לא? מה אתה לחוץ? אוקיי? עכשיו, גם אני יבואו לראות בן יברח לצורך העניין, אבל בפנים יש תהליך מקביל. אבל הוא אין לו את המקביל, גם הוא מודה שאין לו את המקביל. עכשיו, הרעיון הוא שאם הבן אדם פותח עיתון וקורא כתבה יום זיכרון לחללי צה"ל למדינת ישראל 64, קורא את זה, בעצם כשהוא קורא את זה, זה התודעה שלו נמצאת באינטראקציה עם אינפורמציה חיצונית. זאת אומרת, יש את האני, האני נמצא האני מקבל אינפוט של העיניים שלו, רואות טקסט בעיתון, ואז התודעה מתחילה להציף מחשבות. זאת אומרת, המחשבות מתחילות לבוא, מתחילות לזרום לו מחשבות, בעקבות המידע שהגיע אליו דרך החושים. זאת אומרת, החושים שלו ראו צורות, הצורות, כי מה זה לקרוא עיתון? מה זה לקרוא עיתון? לקרוא עיתון זה בסך הכל לראות צורות. אתה רואה צורות, הצורות מתגבשות למילים, המילים מתגבשים למשפטים, משפטים מתגבשים לרעיונות, ואז יש את הרעיון, אז מתוך הרעיון עכשיו פתאום באות מחשבות, אסוציאציות, רגשות וכו' וכו'. עכשיו, מה אני חותר? אני חותר להביא את הבן אדם למצב שכל מחשבה שקופצת לו בראש, כל מחשבה שקופצת לו בראש,
שהוא יודע מאיפה היא באה, למה היא באה, מי הביא אותה וכו' וכו', אבל בעומק, שאתה יכול לקחת כל מחשבה, לא משנה איזה מחשבה, כל מחשבה, מחשבה שאומרת איזה פרח יפה, מחשבה שאומרת איזה משעמם לי, מחשבה שאומרת איזה סבל, מחשבה שאומרת אני מפחד ש... לא משנה איזה מחשבה, לא משנה איזה הבנה, איזה ידיעה, פשוט להיכנס לתוכה, לתוכה, ובתוכה, ולראות היא מבוססת על זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה, יש ואין אחד, ברמת כל מחשבה. זה לא ברמה של רגע, במציאות אין הבדל בין יש להם, לא בעניין הזה. ברמה שאתה יכול לקחת כל תהליך, כל מחשבה, לא משנה באיזה גודל, לא משנה באיזה רמת מורכבות, ובתוכו לראות את האחד. אז תיקר נגיד פרח יפה, מה יש שם? אנחנו הסברנו את זה הרבה פעמים. פרח יפה, נגיד את רואה פרח, סתתי נגיד פרח. מה את אומרת על הפרח? פרח יפה. יפה, עכשיו כשאת אומרת פרח יפה, את בחוות נפרדות לצורך העניין. נכון. נכון, כי יפה, לא יפה, אני יפה, לא יפה, כל הסיפור. אוקיי. עכשיו, אם נגיד את רוצה להגיע לאחדות, אז מה את עושה נכון להיום? את אומרת, רגע, אבל מה זה משנה? והופ, ברחת לאחדות. נכון? נגיד שעכשיו תרגיש שירה מזה שאת רואה פרח יפה, למה לי אין בבית הפרח היפה הזה? אז תגידי, מה זה משנה? הופ, באחדות. נכון? כן, אבל זה... אבל זה לא דרך הפרח, זה לא מתוך הפרח הגעת לאין הבדל. זה מחוץ לפרח. אתה יכול לעשות את התהליך שלה? כן, כן, רגע, אני מסביר. אני גם לא עושה את התהליך. התהליך עשינו אותו 1,000 פעם. אני מסביר. מסביר, אבל בסוף זה יתפס. מי יודע אם זה יתפס? אני יודע אם זה יתפס. בסוף זה גם יתפס וגם לא יתפס. כי גם להתפס את צורה. בוא נסביר עוד פעם. אז רגע, היית יפה? רגע, אני מנסה להסביר לך ברמת התהליך. תקשיבי משהו, ברמת תהליך. תביא לי את המהלך. יש פרח יפה, תורה פרח יפה, חוות נפרדות. אם את רוצה להגיע לזה שאין הבדל בין יפה ללא יפה, מה את עושה? זאת אומרת, מה זה משנה? אני בטוחה שיש הבדל, אין הבדל, סגרנו. אבל הפרח עוד קיים. היפה נהיה. אבל את לא יכולה להגיד למישהו איזה פרח יפה, וכשאת אומרת לו איזה פרח יפה, אז להיות בין הבדל בין איזה יפה, אין הבדל בין יפה ללא יפה. כאילו אנשים זה או איזה פרח יפה, או אין הבדל בין יפה ללא יפה. הוא לא יכול להגיד איזה פרח יפה, תקשיב. אתה יודע, הפרח הזה לא מספיק יפה, תשים פרח אחר, וכשהוא מדבר על הפרח, היפה או לא יפה, הוא נמצא בין הבדל בין יפה ללא יפה. לידי, מה אתה מבין? אני מבין איתו, אותו מה שאתה אומר. לא, זה מפסיק לשנות אותה. בסדר, בסדר, אני מסביר, בסוף זה יתפס. מה אתה, אתה מבין? אני הסברתי את זה 1,000 פעם, אז מאוד מאוד פעם מסבירים. זה לא הרבה התנגדויות. מה? איזה התנגדויות? הקפיצה הזאת לאחד, כאילו זה דבר שנפרד ממך, כאילו הממשות שאתה נותן לעני. כאילו, הרי מה זה להיעלם? להיעלם זה... זה שאתה, שיש לך כפתור, או שאתה מבין שאתה, שאתה איננו, שאתה מבין שם, או שבאמת ישות שהיא אתה. אוקיי. זה כאילו אתה מאמין בממשות של... תגיד לי, מה אני שאלתי בסך הכל? מה, סתם, אתה צודק. כי אני שאלתי איזה... מה הבנת ממה שאמרתי לפני מה מפריע? מה הבנת? הבנתי שב... שבן אדם יכול להיות באחדות, אבל כשיש לו סיטואציות בנפרדות, הוא לא באמת חווה את האחדות. הוא לא יכול להיות גם וגם, זה הבטם ליין. זה או שהוא אומר לא משנה לי מה קורה בתמונה, או שהוא אומר משנה לי מה קורה בתמונה. ואז הוא מדרדר. ואם הוא בדרגה כזאת, הוא מדרדר, הוא בעצם מוגדר כמורה רוחני, אז הוא אומר לך, תראה, מחויב לסבול קצת. כאילו, מה זה מחויב לסבול קצת? זה בעצם, תראה, הייתי מאוד רוצה להיות בהכל אחד כל הזמן, אבל אי אפשר. מחויב לסבול קצת למען הקיום, למען משהו, סיפור. אבל, אין לו את היכולת לשלוט תמיד בכמה הוא סובל. הוא לא יכול, למה לסבול קצת? למה לסבול קצת? מי אמר שאתה חייב לסבול קצת? אני אומר, אתה יכול לא לסבול בכלל, ואתה גם יכול לסבול הרבה. מי החליט קצת? אתה תבחר כמה אתה רוצה. אתה לא רוצה לסבול בכלל, אל תסבול בכלל. תיכנס לעומק.
אתה רוצה לסבול יותר, צא החוצה. אבל מי החליט לי, אבל מה, אני חייב לסבול קצת? לא חייב לסבול קצת. אבל אני רוצה להסביר את זה עוד פעם, תקשיבו טוב, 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 טוב. זה כבר בין חג ושבת, מה שאתה אמרת מקודם? כן. כן. מה שאתה מסביר כאן? למרות שאי אפשר להגיע לשבת בלי החג. כי שבת זה דמה, אם אין לך את החג, גם אין לך את השבת. מה שאתה אומר עכשיו, מה שאני מבין, שהמעלה של חג כביכול, זה... אתה יכול להסתכל על תמונה בלי שתגנוב לך, תשומת לב, אתה יכול לראות גם וגם, זה מעלה חג פה. נכון, הבנת נכון. אני אסביר עוד פעם. קודם כל, הקושי המרכזי להבין את זה, או לחוות את זה, הוא בגלל שזה לא הגיוני. כי זה לא במוח, במוח המנגנון הזה, הרגיל, לא מאפשר לך לחשוב על דבר מפוחו בו זמנית. אתה לא יכול להתייחס לדבר כאל היפוחו. אין אפשרות כזאת, המוח לא נותן. ההבדל בין שפוי למשוגע, זה ברמת ההגדרות. גם המשוגע הכי גדול בעולם, המוח שלו לא יכול להשתגע ולחשוב על דבר מפוחו. דוגמה, אני אסבר לכם את זה קצת. יש פה כיסא. למה אני תמיד נותן דוגמה מכיסא? כי זה הכי קרוב אליך. נכון, זה הכי קרוב אליי. אוקיי, יש פה כיסא. למרות שזה מעניין, למה אני תמיד נותן דוגמה מהצד הזה של הכיסא? למה לא מהצד הזה? כן, אוהב לך. לא, זה מעניין, יש בזה סכר. אולי זאת בכיפול של כן. אולי בגלל שזה יד ימין, אולי בגלל שיותר נוח להדגים יד ימין. ימני או זמני? ימני. זה לא בגלל זה. כן, יכול בגלל זה, יותר נוח להדגים יד ימין. יש בזה סכר. נהיית תהליך, לא סתם. סיבה. יש את זה, ואני מבין לשמאל. בין נפרד, נפרדות. תקשיב, אתה רואה פה את זה? מה זה? כיסא. עכשיו, אתה רואה כיסא. המוח שלך רואה כיסא. רואה ישות מוגדרת. עכשיו, אתה בשום צורה בעולם כולו, כרגע, במוח הנוכחי שלך, לפי מה שידוע לך על המוח שלך, לא יכול לתפוס שזה בגודל אינסופי, גם רק בגודל אינסופי. תרכז טוב. אתה יכול להגיע למצב שאתה לא רואה את הכיסא, ואתה לא יודע שהוא פה, ואז מבחינתך כיסא הוא בגודל אינסופי, אבל אתה לא יכול להגיד, הנה כיסא, ובו זמנית לחוות את המילה כיסא כדבר בגודל, כדבר אינסופי. אין אפשרות. כי כיסא זה צמצום. צמצום זה לא אינסופי. אין אפשרות. אינסוף הפוך מצמצום. אין אפשרות. המוח לא יכול לתפוס. אינסוף אתה אומר אליי, או אינסוף גם לבן אדם שהגיע לאינסוף הבא. אתה מדבר עליך. אתה מדבר על השכל הרגיל. שכל רגיל... לא מסוגל בשום פנים ואופן לחוות דבר והיפוכו, ולכן הוא לא יכול לחוות שזה מושלם. הכיסא הוא לא מושלם, כי הוא לא שלם, הוא לא הכל. ואין שום אפשרות בעולם כולו שהשכל הרגיל יגיד, הכיסא שלם. אין אפשרות כזאת, כי שלם זה לא יכול לכיסא. כיסא זה מוגדר, שלם זה הפוך מהכיסא. עכשיו, אתה יכול להגיד זה שלם, גם להגיד זה שלם אתה לא יכול, כי להגיד זה זה כבר לא שלם. אפילו להגיד זה שלם, אין אפשרות. כי זה, זה מוגדר. אם זה זה, אז זה לא עושה לכל. אם זה לא יכול, זה כבר לא שלם. עכשיו, המוח הרגיל לא יכול לתפוס דבר והיפוכו. עכשיו, הוא יכול לתפוס קצת דבר, קצת היפוכו. הוא יכול להגיד הכל מושלם, והוא יכול להגיד זה כיסא. עכשיו, לאיפה זה מוביל? זה מוביל לזה שבן אדם או יכול להגיד, לא אכפת לי אם יש לו תמונה על הקיר, או להגיד, אכפת לי אם יש תמונה או אין תמונה לקיר. כי לא אכפת לי אם יש או אין, זה מושלם. ואכפת לי אם יש או אין, זה מהלא מושלם. אבל המוח לא יכול בזמנית להגיד, תקשיב, לדבר עם מישהו, תגיד לי את התמונה תוזיז ימין, את התמונה תוזיז שמאלה, שזה בעצם לדבר על צורות, ובזמנית להיות בעין הבדל בכלל בין יש להם, כי אין אפשרות, אין אפשרות להיות בצמצום, ובו זמנית את הצמצום לראות כשלם, אין אופציה כזאת, המנגנון לא טועה, המנגנון לא מאפשר. מה אתה מבין? ואז מה שקורה אצל המורה הרוחני, זה שהוא אמר לך, תראה, אני מאוד הייתי רוצה להיות בעין הבדל, אבל אין לי, אני לא יכול. אז הוא אומר לך, אני חייב לסבול קצת, זה מה עוד איתך, אגיד לך אני לא יכול, כי אם הוא אגיד לך אני לא יכול, אז תגיד לו, תפנה את הכיסא, מה אתה מלמד? אתה עוד לא הבנת. אז הוא אומר לך, לא, אני יכול, אבל אין אפשרות. אתה מבין, במקום להגיד שהוא לא מבין, אז הוא אומר לך, אין פתרון. שזה סוג של עזות פנים, וגערה, ושחצנות, וכו' וכו'.
במקום שהוא יגיד, אני לא מושלם ואני עוד לא הבנתי את הכל, אז הוא אומר לך, המציאות לא מושלמת, אין פתרון לא לסבול, חייב לסבול קצת. שזה המפורסמים של שקר, המפורסמים של שקר. הוא אומר שיש אפשרות לסבול קצת, שאפילו זה רק באחוז אחד. הוא אמר מחויב לסבול קצת. כן, הוא מחויב לסבול אפילו באחוז אחד, אז כבר זה, הוא יודע שהוא... הוא אומר מחויב לסבול, הוא בעצם הכי מניאק מול המציאות. כי הוא בעצם אומר, המציאות יצא פרשית. אין אפשרות לא לסבול בכלל. מי אתה שאתה תדבר ככה על המציאות? המציאות היא מושלמת, אפשר לסבול בכלל. מצד שני, זאת אומרת שהוא אומר לי, שהוא מלמד אותי משהו, שיש סיכוי באחוז אחד שהוא לא עובד. לא, הוא מראש אומר לך שאין אפשרות לא לסבול. לא, הוא אומר, אם אני מוביל לך 99% למקום שאתה תהיה מאושר, נניח. אבל יש אחוז אחד שאני... לא, הוא מראש אומר לך שאין אפשרות. הוא מראש אומר לך אין 100%. הוא אומר לך, אתה תיתקע עם חיסרון בגודל מסוים. אני אומר, אז נניח, הוא אמר לי שהוא ניתקע עם חיסרון בגודל מסוים של אחוז אחד, ברגע ש... אני אומר לך שזה גם לא אחוז אחד, כי כשתגיע לאחוז אחד, אז אחד ימלא אותך ב-100%. אתה תהיה על אותו גודל. זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר, שאם יש את האחוז הזה... זה 1%. ואיך אני לא יכול לברוח מהאחוז הזה, אני אגיע אליו. אז אתה תהיה, בסוף ב-100%, שה-1% יהיה 100% שלך. ובשביל זה... ואז יכול להיות שגם יהיה לך יותר גרוע, כי עכשיו כבר אין לך איפה לברוח. ובשביל זה נוחל. הוא נוחל, הבן אדם נוחל מהסיבה הבסיסית. כי הוא בלב שלו יודע שהוא עוד לא יודע הכל, והוא אומר שהוא יודע הכל. זה הנוחל. כל זמן שהוא עוד לא הבין את כל התהליכים, את כל הדברים, הוא עוד לא יודע הכל. עוד לא יודע הכל שלא יהיה בפוזיציה שלו. וגם אם הוא יודע שיש את האחוז הזה והוא יודע שהוא לא מבטיח לך אותו, גם אז הוא נופל אם הוא מלמד אותו. מבחינתי, בן אדם שמדבר במוחלטות והוא לא יודע הכל, הוא נוחל. זהו. כשמישהו אומר, תראה, חייב לסבול קצת, הוא נוחל. אני אף פעם לא אמרתי חייב לסבול. למרות שאני אומר, אפשר לסבול, כדאי לסבול. כי מאוד כדאי לסבול, גם לסבול, ליהנות לסבול, אבל אף פעם לא אמרתי חייב. אם אתה רוצה בקטלוג, יש אפשרות לסבול בכלל. נכון? למרות שאתה לא מתחבר עם הלסבול הזה, אבל עדיין אני אומר, יש גם את האופציה לא לסבול בכלל. מה אתה אומר? אני אומר, פה יש שני תהליכים נפרדים לגמרי. א', המוח האנושי יכול להגדיר לעצמו דברים רק לפי יש ואין. הגבולות של הכיסא, אם אתה רואה אותו, אתה מגדיר את הכיסא לפי מה שכל הסביבה היא אין כיסא. ואז אתה יכול להגדיר את זה. להגיד שאתה רואה יש כיסא, כמו אין כיסא, זה משהו אחר. עכשיו, אתה מדבר פה על תהליך של הזדהות, שאתה מזהה את עצמך או אתה הופך להיות חלק ממשהו. ואז זה תהליך רצוני מאוד מאוד קשה, מעט אנשים יכולים לעשות אותו, ומי שמבטיח לך של לעשות אותו... של אין הזדהות. לעשות הזדהות. הזדהות טוטלית, כמו שאתה אומר. אוקיי. זה תהליך שבלתי אפשרי, כמעט. זה תהליך דמיוני מאוד מאוד חזק, אוקיי. שהוא בלתי אפשרי כמעט. בגלל שאתה לא יכול להגיד שאני רואה חתיכה מהקיר שהוא, מה שאני רואה, שהוא לא כיסא, כן? אני אראה אותו בתור חלק מהכיסא. עוד פעם. איך אני מבחין מהכיסא? לפי מה ש... לפי מה שהוא לא. לפי מה שהוא לא. זה זמן ומקום בצורה, זה לא זמן ומקום בצורה. אני רואה בצד אני רואה את הכיסא, ועל ידו אני רואה את הקיר. עכשיו, אם אני אומר שהקיר הוא גם כן כיסא... אז אתה לא, אתה קוקו. זה נכון. נכון, מסכים איתך. עכשיו תסתכלו. למה אתה מסתכל? שהוא אמר, בלתי אפשרי, ואחרי זה כמעט, לא כמעט, בלתי אפשרי. לא משנה, בסדר, נו, הוא תיקן את עצמו אחרי זה גם... לא, בגלל שיש אנשים, יש אנשים שיש להם יכולות מאוד מאוד מיוחדות. אני ראיתי דברים כאלה. שהם מסתכלים והם מחליטים שזה ככה. תן לי להמשיך בסיפור. לא שמי זה, לא שמתי לב שאני... גם אני שמתי לב, כולנו שמנו לב. בסדר, הלאה, התקדמנו קדימה. לא, אז בין המילים, לשים אותו... הבנתי, איפה הצפת את המילה? כן, כי בלתי שרי זה כמעט, ואחרי זה אתה כמעט. נכון, יפה, נכון, אתה צודק. אז בלתי שרי זה... יפה. זה יפה. בסדר. שלום, כיתה א', הבנו עכשיו את התקדמנו כיתה ב'. רק עכשיו שמת לב. איפה היית פה 50 שנה? זה דברים בזיזים. של משהו, על האמת, או שזו תפיסה שבא לך לאמת? כאילו, זה לא אומר, מה האמת של הדברים? אני יכול עכשיו להמשיך, אין אמת, אין כלום, אני שקרן, בוא נתקדם קדימה.
אני מסביר לך משהו. לא דיברתי עכשיו על מה האמת, אני מנסה להעביר מסר. זה נראה שאתה משחק עם דברים, אני בא לי לקפוץ לפה, בא לי, כאילו... תגיד לי. מה האמת של הדברים? אז אחר כך נדבר. מה האמת של הדברים, נבדוק אחר כך. זה לא נושא שיחה עכשיו, עכשיו בוא נתקדם קדימה. מה האמת של הדברים? כאילו אכפת לו מה האמת של הדברים. מה אתה, מה האמת של הדברים? אתה אם נותנים לך עכשיו הערה רוחנית, אומרים לך זה שקר, ואתה משתכנע, אתה לוקח. לא, כי משהו בשקר לא מרגיש. ואם זה הרגיש לך טוב, אין, ראית, לא כי הוא לא אמר כי זה שקר, הוא אמר כי זה לא מרגיש לי טוב. נכון, ומי שמחפש את האמת... זה מה שאמרתי! אבל אתה לא מחפש את האמת, עושה את זה כי יש לו חוסר מסוים. לא, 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 לא. כשאתה מחפש את האמת, זה כי יש לך חוסר מסוים. אבל מה... לא משנה, זה לא מסע שיחה עכשיו. זה לא מסע שיחה עכשיו. יש חוסר, אני רוצה לדעת מה האמת, כי אני רוצה לדעת מה האמת. לא משנה לי מה היא, לא משנה לי... זה חוסר. סבבה. כל רוצה זה חוסר. כל רוצה זה חוסר, אבל השאלה היא אם אני חסר ביחס לידיעה, או חסר ביחס לאינטרס שיכול עם הידיעה. אתה מבין את ההבדל? יש חסר לי לדעת, ואם אני אדע זה ימלא אותי, ויש לא, אני לא אכפת לי לדעת, יש משהו אחר שאני צריך לפתור אם אני אדע. שני דברים שונים. יש... הכלב נושך אותי, אני לא רוצה לסבול, תגלה למה הוא נושך אותי, ויש, לא, אני לא אכפת לי למה, לא אכפת לי אם אני אסבול או לא, אכפת לי לדעת למה הוא נושך אותי. אבל זה שאני רוצה, שאני רוצה... תקשיב, זה לא נושא שיחה, אתה צודק, נכון, אחר כך. כן, אבל זה עצמו מה שאתה אומר לו. אני רוצה לדעת את האמת, תגיד לי, לא אמרתי, לא, כי זה לא נכון, כי אם אתה כבר באמת, אתה לא רוצה לדעת האמת. אם אתה רוצה לדעת האמת, זה מה שאתה שקן. אם אתה רוצה לדעת האמת, זה מה שאתה שקן, אתה עדיין אינטרסנט. לא, הכוונה בדימוי. כאילו אם הסיבה והתוצאה הם אחד אצלך, אז זהו. הם לא אחד. כי כשהסיבה והתוצאה הם אחד, אתה לא צריך להגיע לתוצאה, אתה כבר שם. נכון. בסדר, אבל אם אתה רוצה להפרש... רוצה לדעת האמת, בשביל לדעת האמת, זה דרגה אחד לפני סוף של לדעת האמת. זה לא, עדיין זה לא אמת. אמת זה אני יודע את האמת, ואין לי בשום עניין כי לא חסרה לי. מה עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו אני רוצה... אני רוצה לחזור על מה שאתה אמרת? כן. אני רוצה להבין את זה? לא. לחזור כן, להבין את זה לא. אבל תחזור. כי אני רוצה לדבר על נושא אחר. נו. אתה משנה את ה... לא, אני רוצה לחזור לנושא הראשון. לחזור לפוקוס. בוא נחזור לנושא הראשון. אני מנסה להסביר איך עובד המוח. ולחבר את זה לנושא של האחדות והסיפור. לא עכשיו עליהם מה זה חיפוש אמת. מבחינתי אין אמת. לא מעניין עכשיו אמת, אוקיי? מאוד פשוט. המוח מוגבל לתפוס דבר להיפוכו. עובדתית, כשאתה מתייחס ל... צמצום, אתה לא מתייחס לאינסוף, אתה מתייחס לאינסוף, אתה לא מתייחס לצמצום. בתכלס, אתה אף פעם לא מתייחס בשלמות לצמצום, ואתה אף פעם לא מתייחס בשלמות לאינסוף. ולכן, כפועל יוצא, אף אחד לא יכול להיות דבר מהיפוכו. אבל זה לא אמרת שבחגים אתה תופס גם לצמצום וגם לאינסוף בבת אחת. נכון. אז כן, יש כן אפשרות. ברור. אני מסביר את זה, אבל זה לא בשכל האנושי. אוקיי. עכשיו, הרעיון הוא שבחוויה תמיד יש חיסרון. למה תמיד יש חיסרון? כי אי אפשר לדעת בלי חיסרון. עכשיו אפשר להגיע לעשות מדיטציה, ובמדיטציה אתה כאילו לא יודע, כמעט לא יודע, אתה לא זוכר שאתה יודע, לא משנה, סיפורים. ואז אתה כאילו בכמעט אין חיסרון. אבל בשנייה שסיימת את המדיטציה, הלכת להתניע את הרכב, אתה בחוות ידיעה. זאת אומרת, יש הפרדה בין הנפרדות לאחדות. כאילו, התנעתי את הרכב, זה צמצום, הגדרה, מוגדר. יש רכב, אין רכב. אני פתאום הולך לחפש את הרכב, אתה בחווה שלי, יש לי רגע. יש פה את הרכב שלי, או אין פה את הרכב שלי. אתה רואה רכב אחר, זה לא שלי, אין. אתה רואה את הרכב שלך, יש. יש ואין. עכשיו, אתה בא כשאתה במדיטציה, אתה כאילו לא מבדיל בין יש לאין. לא אכפת לי, יש רכב, אין רכב, לא מעניין אותי. אוקיי. יפה, הגיע השעה 8, הולכים הביתה, עכשיו יש... יש שם מדיטציה, תלוי באיזה מדיטציה. כל מדיטציה, לא משנה מה אתה עושה. למה, אם יש מדיטציה? גם כשאתה קורא את הספר להיות אלוהים, לא משנה, זה קרוב באותו מידה. אבל נניח שאתה קורא את הספר להיות אלוהים... זה קרוב באותו מידה. נניח אתה קורא את הספר להיות אלוהים, ואתה... נניח, מה שאני למדתי היה דבר שנקרא סתירה עצמית. סתירה עצמית, זאת אומרת, אתה מנסה לחלק את התשומת לב שלך. התשומת לב שאני אתה קורא את הספר להיות אלוהים, שהוא לא יגנוב לך את התשומת לב, אתה גם תקרא את הספר, אתה גם תחוש את עצמך וגם תחוש את החדר, כי סוג של תרגול שהוא בלתי נתפס כמעט. לא, לא, הוא נתפס והוא דופק את כל המנגנון. כי אז אתה לא פה ולא פה. זה כמו בוא תנסה להיות בשני אמונים. אבל אתה אומר כרגע שאתה כן יכול לעשות את זה.
לא אמרתי שאני גם פה וגם פה. אמרתי אני גם רק פה וגם רק פה. אבל ברגע שאתה אומר שיש לך את השכל הנקנה, אתה כן יכול לעשות את הדבר. נכון. השאלה בכמה קונים את השכל הנקנה. שאלה מעניינת. 97 אחוזים. לא, אז זה סוג של תרגול. זה לא תרגול, זה לא קשור לזה. לא, כי בתרגול הזה, זה נקרא חלוקת קשב. אתה יכול להתרכז בשני דברים, בשתי משימות. אתה לא יכול, אתה מנסה. אתה מנסה, אבל זה לא מה שאני מדבר. אני לא מדבר שאתה יכול להתרכז בשני דברים. אני מדבר שאתה מתרכז בדבר אחד שהוא שניים. זה לא אותו דבר. זה לא אני גם זוכר פה וגם זוכר פה. זה לא. זה אני מסתכל רק לשם ואני רואה את הצד השני. אתה מבין את הכוונה? זה לא אני מסתכל ככה. זה לא אני מסתכל רק לשם, אבל אני בכלל רואה את מה שיש שם. אתה מבין? שני דברים שונים. אתה רואה או מניח? רואה לצורך העניין. כשרואה זה קשור לעין והבנה. לא, לא, רואה הכוונה בשכל. לא, אתה לא רואה בעין, העין לא רואה. אני רואה פה, לא רואה שם. אבל בשכל... אתה רואה בזיכרון. מה? אתה רואה בזיכרון. לא, בהבנה. בהבנה, אוקיי. עכשיו בוא נמשיך עוד פעם. בוא נסביר עוד פעם. מה שקורה, אני מבחינתי, אין לי עניין פרסונלי מול המדיטציה. זה לא עניין של המדיטציה. אני מנסה להסביר אופן כללי. כשבן אדם לומד את הלימוד הרוחני, מה שקורה אצלו, זה שזה מתנתק לו מהחיים, ואז הוא לא מצליח לתפקד פה בחיים, וכו' וכו' וכו'. אין כל מנגל. לדוגמה. כן, אבל מה? תקשיב עד הסוף. תקשיב עד הסוף. אני מנסה להסביר משהו. מנסה להסביר משהו. בעיקרון, בסוף, אתה צריך להבין שאין הבדל בין השם. בסדר? אוקיי, איך תבין את זה? שב, תקרא, תבין. בסדר? אבל, אבל, אבל. מה שקורה שכשאתה מבין את זה, אז בשנייה שהסתכלת החוצה, אבל יש הבדל, יש, פה יש שקע, פה אין שקע. יש הבדל בין ישניהם. כי האין הבדל לא משתקף מתוך התהליך, הוא משתקף מחוץ לתהליך. זאת אומרת, מה שאני סיפרתי בהתחלה, אני מבחינתי, כל מחשבה שקפצה לי לראש, אני ראיתי בתוכה, זה סוג של עומק מסוים, סוג של עומק, שלא משנה מה ראיתי, עכשיו בא לי גם עוד דימוי חדש, שלא משנה מה ראיתי, ראיתי את האין הבדל, אבל אני אסביר לכם בדימוי. קודם שאלתי, איפה הכי קרוב להגיע למרכז כדור הארץ, נכון? בואו נניח לצורך העניין, שחפרו בור באדמה בעומק 10,000 קילומטר, נגיד. עכשיו, משם זה יותר קרוב למרכז כדור הארץ, כי עוד 2-3 קילומטר אתה מגיע ללבה, בסדר? נגיד. עכשיו, בוא נניח שהאחדות זה בעצם מרכז כדור הארץ. עכשיו, בן אדם נמצא פה, ואני אומר לו, אתה צריך להגיע למרכז כדור הארץ. אז הוא אומר, תראה, איך אני, מה, אני אחפור פה? איפה אני אחפור? אי אפשר. בוא ניסע לשם, שם כבר חפרו לנו, 10,000 קילומטר מתחת לאדמה, ונתקרב כמה שיותר. ונתקרב כמה שיותר. אבל בא לי עכשיו דימוי עוד יותר יפה. אבל גם שמה הוא לא יכול לחפור עד הסוף. כי אם הוא יחפור עד הסוף הוא ימות. הרי אף אחד לא יכול להגיע לליבה של כדור הארץ עצמו. ברמה הטכנית. ברמה הטכנית אתה לא יכול להגיע לליבה של כדור הארץ. ברמה הטכנית. אבל 10,000 קילומטר זה גם כבר שם. הגרעין מותח, ברזל. נכון. אני אסביר עוד פעם. בדימוי של ההוא שאומר, אתה חייב לסבול קצת למען קיום העולם. זה ההקבלה של אי אפשר לחפור עד הליבה, כי הליבה תשרוף אותך. הליבה תתפרץ עליך. אתה לא יכול להיות אלוהים, אתה יכול להיות, איך שורים, ותחסרו מעט מאלוהים, אתה לא יכול להיות אלוהים, אתה יכול להיות כתר, אתה יכול להיות חוכמה, אתה יכול להיות 49, אתה לא יכול להיות 100%, אין אפשרות. למה? כי אם אתה תהיה אלוהים, אתה תשרף בשמש. באנלוגיה, אם אתה תמשיך לחפור עוד, אתה תתפרק, אתה תמות. כי בפועל, אף אחד לא הגיע לתוך ליבת כדור הארץ, הגיעו קרוב, אופן יחסי, אבל תסתכלו טוב טוב. נגיד שאתה נמצא פה, ואני אומר לך, אתה צריך להגיע כמה שיותר קרוב לליבת כדור הארץ. אז מה אתה אומר? אתה אומר לי, בוא ניסע ליפן, שם חפרו, בוא ניכנס במעלית, נרד למטה. אבל מה שקורה זה קודם כל, צריך לנסוע עד יפן. צריך לנסוע עד יפן, וגם ביפן אתה לא יכול להיכנס פנימה עד הסוף, כי יש לך לימיט שמפה ואילך לא חופרים יותר. אם תחפור, זה יגרום להתמוטטות, לא יודע מה. אוקיי? יפה, אבל אני מדבר על יכולת אחרת. אני מדבר על תאר לעצמך שיש לך יכולת.
שאתה יכול, נגיד, לחפור מכל מקום למרכז בפחות משנייה. נגיד שיש לך לא פחות משנייה, אבל בהמחשה אתה יכול, יש לך מקדח מיוחד. עד הסוף בלי לפחד מהליבה של כדור הארץ. לא, אתה יכול אפילו לשבת שם, ככה להשתזל, לחזור לפה לצאת, לנפשוט לשלום, לחזור לך מסחור. אבל אתה צריך גם לדבר על הנקודה הזאת, כן, שאתה כן, כן. הגעת לנקודה, שממנה אתה לא ממשיך כי יש את הליבה של כדור הארץ, כן, אתה יכול להיעלם שם. כן, לא, אבל אני מדבר לפני הנקודה הזאת, אני מדבר קודם כל, אני מנסה לדבר על הרעיון שמכל מקום אתה יכול לחפור לליבה. מה האנלוגיה? יש בן אדם שאומר... זה כאילו שאמרת שדרך הפרח עצמו אתה נכנס לדבר? יש בן אדם שאומר, אני כדי להגיע לאין הבדל בין אש לאין, כדי להירגע, אני עכשיו צריך לשבת לקרוא ספר להיות אלוהים, צריך לא יודע מה לעשות. אבל הוא לא יכול, תוך כדי שהוא מתקן את החלון, שהוא מבריק את הבורג, והוא מתחיל להרגיש לחץ, מה שעובר עליו, מתוך התהליך להגיע לאין. אתה אומר במילים שלך שכל דבר יכול לשמש לך כלי כדי להגיע למרכז כדור הארץ. לאחדות, כאילו. המילה כלי היא פספוס. מה שאמרת זה נכון, אבל לא רציתי להעביר את המסר של הכלי. כל אחד ואחד זה דרך. זה הכל לבושים של אותו דבר. זה הכל לבושים של אותו דבר. עכשיו, הספר להיות אלוהים, הוא בעצם נותן לך את המקדח שאיתו אתה יכול לקדוח בכל דבר. זאת אומרת, תיקח את הספר להיות אלוהים, תנסה להבין את החשיבה שלו, ועם החשיבה שלו, עכשיו לא משנה איזה תהליך אתה לוקח, תקדח בתוכו, ובדרכו תגיע לאין הבדל בין אש לאין. אבל זה לא אתה צריך לנסוע יחם לסין ולרדת במעלית. יש פה כמה הבדלים. דבר ראשון, שבכל תהליך אתה יכול להגיע, מכל מקום אתה יכול לצאת לשום מקום. אתה לא צריך לנסוע ימינה או שמאלה. מכל מקום אתה יכול לצאת לשום מקום. זה כמו שאני אשאל שאלה אחרת. איפה המקום שהכי קל להגיע דרכו לליבת כדור הארץ, אבל עד הסוף? תשובה, אין כזה. כי בשום מקום אתה לא יכול להגיע עד לליבה עצמה. אתה יכול רק להתקרב, לא יכול להגיע. ואם כבר תמצא דרך להגיע, אז אתה כבר יכול להגיע מכל מקום. למרות זה לא מדויק, אבל ברעיון הוא שאם אתה כבר מגעת, אם כבר מצאת את הדרך איך... אם כבר מצאת את הדרך איך להגיע לליבת כדור הארץ ולהישאר בחיים, אתה גם יכול כבר למצוא איך לעבור מפה, מהרצפה פה לליבת כדור הארץ, אתה רוצה עכשיו לנסוע לסין. עכשיו, מה אני מנסה להעביר במסר? אני מנסה להעביר במסר שהחיפוש הרוחני הוא בעצם חיפוש של התבוננות. אבל אם הוא מנותק מה... אבל המטרה היא, זה לא רק שיהיה לך יותר שכל, המטרה היא שלשכל הזה אתה תתלבש עליו על תהליכים, ושמכל תהליך אתה תוכל להגיע שהאין הבדל יקפוץ עליך, זה כאילו כמו לאנוס את עצמך. מה זאת אומרת לאנוס את עצמך? אתה כאילו מביא את עצמך למצב שהשכל שלך יכריח אותך לתפוס את האחד. זאת אומרת, אם אתה לוקח, אם יש לך חשיבה מסוימת, ברגע שהיא מופעלת, לא משנה מה היא מופעלת, אתה מגיע לאחד, ואין לך אפשרות מילות, ואין לך אפשרות מילות מהאחד. תבנית חשיבה אוטומטית. כן, משהו כזה. השאלה בכל זאת יש על מרכז. מה שאני מנסה להעביר במסר זה עוד פעם, שאם בן אדם, קודם כל ככה, בדיפולט מה שקורה בדרך כלל זה שבן אדם מפריד בין הדבר להיפוכו. ולמה הוא מפריד, ולמה אנשים מפרידים בין הדבר להיפוכו? כי זה דבר להיפוכו. כי או שאני עכשיו אכפת לי מה קורה עם החלון, או שלא אכפת לי מה קורה עם החלון. אם אכפת לי מה קורה עם החלון, זה נקרא, יש הבדל בין יש לאין, זה נקרא צמצום, הגדרה. ואם לא אכפת לי מה קורה עם החלון, זה נקרא אין הבדל בין יש לאין, כי לא משנה לי אם החלון פתוח או סגור. עכשיו, בן אדם רגיל יכול לשבת בבית, אז הוא שומע רעש מהחלון, הוא אומר, לא משנה, לא משנה, אני מתרכז בנשימה, מתרכז בנשימה, עד שיש כל כך הרבה רעש בחוץ, שהוא קם וסוגר את החלון. וגם אם הוא סיים את המדיטציה, גם הוא סיים, עכשיו הוא אומר, טוב, עכשיו אני חוזר לחיים האמיתיים, הרגילים, לאשליה, לדמיון, לא משנה מה, אבל עכשיו הוא חוזר. אז הוא חוזר, ואז הוא אומר, טוב, עכשיו אני בצמצומים. אבל אני מדבר על תפיסה שאתה יכול ללכת לחלון, לסגור אותו, שזה אומר, יש הבדל בין שניהם, אבל כשאתה מתבונן על המחשבה שאומרת, אני רוצה לסגור את החלון, בתוך כאילו, הרי מה זה מחשבה? נגיד, אני רוצה לסגור את החלון. אתה מתבונן על הדבר, ובתוכו אתה רואה את האין הבדל בין יש לאין. לא במשהו אחר, בתוכו. עכשיו,
למה בעיקרון זה לא אפשרי? קודם כל זה אפשרי. אבל למה זה כאילו לא אפשרי? כי זה דבר והיפוכו. כי איך אני יכול להגיד, אכפת לי אם החלון פתוח או סגור, ובו זמנית שלא ישנה לי אם הוא פתוח או סגור. לא ישנה לי זה אין סוף, ישנה לי זה סוף. וסוף ואין סוף זה שני הפכים. והמוח לא מסוגל בתודעה, ברגש, בתחושה, להיות בין אין הבדל וביש הבדל, ואין אפשרות. אבל מה שאני טוען, זה שאם בן אדם מפתח את השכל שלו, את יכולת התפיסה שלו, אוקיי? אז בסוף הוא מגיע ליכולת תפיסה מסוימת שהוא כבר יכול לתפוס דבר מפוחו בו זמנית. הוא גם יכול להיות בחוות נפרדות ובו זמנית הוא אין אצלו הבדל. זה לא שהוא סובל קצת. הוא בחוות נפרדות רגילה, אפילו עובר נפרדות, כי הוא לא צריך לברוח מהנפרדות. הוא יכול בנפרדות, זה לא מפריע לו, ובו זמנית הוא בכלל אין הבדל. עכשיו, אבל מה שאני בא להגיד, שמה שצריך זה גם לחבר את התהליכים לחבר את התהליכים לאין הבדל. עכשיו, מה זאת אומרת לחבר את התהליכים לאין הבדל? זה מה שרציתי להסביר. כי לכאורה, אפשר לקחת את כל תהליך, להגיד, הנה, אין הבדל. דוגמה, נגיד, חלון פתוח או סגור, אתה יכול לצאת לאין הבדל, לחתוך לאין הבדל, להגיד, אבל מה זה משנה? בכל מקרה אני בסוף ימות. הנה, יצאנו להבדל, אוקיי? אני אבל אומר, אבל אם בן אדם אומר, נגיד אני אומר לך, תסגור את החלום, תפתח אותו, זה נקרא חוות נפרדות. עכשיו אם אתה רוצה לצאת לאחדות, אתה אומר, מה זה משנה? בסוף אני אמות, אחדות. אני בטוח שיש חלון? לא יודע, אחדות. אני בטוח במשהו? לא יודע, אחדות. איפה החיסרון בבריחה הזאת לאחדות? שאם אני אומר לך, אם נגיד לך תסגור את החלום, תפתח את החלום, זה נקרא חוות נפרדות. עכשיו אם אתה בורח, אני בכלל יודע שאני קיים? לא. זאת אומרת שברגע שאתה יודע שאתה קיים, אתה לא יכול להיות באחדות. או אם אני אומר לך, תסגור, תפתח את החלום, רגע, אבל בכלל אני רואה חלון? לא יודע. אוקיי, אז עוד פעם, אבל אם אתה רואה חלון, אז בהתייחסות לחלון אתה כבר לא יכול להיות בעין הבדל. או אם אתה אומר, מה זה משנה, בכל מקרה אני אמות, אז ברגע שאתה לא אומר מה זה משנה בכל מקרה אני אמות, אתה כבר עוד פעם בנפרדות. אבל מה שאני מדבר, אני מדבר על משהו אחר, נגיד בוא תפתח או תסגור את החלון, ואז אתה מתחיל לנתח, רגע, למה לפתוח את החלון? למה לסגור את החלון? מה זה מייצג לפתוח את החלון? מה זה מייצג לסגור את החלון? לדוגמה. בוא נתן דוגמה נגיד. נגיד שעכשיו הייתה סירנה, ואני אומר לא תפתח, תסגור את החלון. אוקיי, עכשיו אפשר במכה אחת להגיד, עכשיו זה חוות נפרדות. נכון, אם אני אומר לו תסגור את החלון, זה חוות נפרדות. עכשיו אפשר במכה אחת להגיד, אתה יודע, ואז יותר טוב. וואלה, לא יודע, כלום, סגרנו. אוקיי? אבל בעיקרון, אפשר גם, יש עוד המון, המון תהליכים לפני, לדוגמה. למה לסגור את החלון? כדי שלא יהיה רעש. אז אתה יכול להגיד, רגע, ומה רע ברעש? אולי רעש זה טוב. זאת אומרת, רב, רע זה לא טוב. לא, אולי רע זה כן טוב. ואז נגיד שאתה מוצא למה רע זה כן טוב, אז כבר הגעת לאחדות, בלי להטיל ספק בחושים, ובלי להטיל ספק אם אתה יודע שאתה קיים, ובלי להגיד זה לא משנה אני בסוף מת. ואז אתה גם יכול לדבר איתו על החלון, ואתה בעומק אחד פנימה, אתה כבר רואה את האחד, לא האחד הכי פנימי, אחד אחד. אחדות על הקליפה. כאילו אחדות... על הקליפה. כן, אבל אתה לא נכנס, מה זאת אומרת אחדות על הקליפה? אחדות על הקליפה יש מדרגות. יש את הדוגמה, אני רוצה משהו, אתה יכול להישאר על אני רוצה, שם יש את ה... לא, שם אתה בנפרדות. נפרדות, אבל באחדות עם הפודנט, עם כל האפשרויות... כן, אבל אני אומר אחדות בגובה, זאת אומרת, שאני רוצה שהחלון יהיה סגור עכשיו בגלל הרעש מבחוץ. דוגמה. אז יש להגיע לאחדות על ידי שאתה חותך את העני. אני קיים, לא יודע, הלך אחדות. ומשמעותי. לא, לא, זה האחדות בשורש. בשורש. אבל אז, ברגע שאמרת, קודם כל זה גם לא עובד, אבל דבר כי זה גם לא יכול לעבוד. בהיגיון זה לא יכול לעבוד. למרות שגם בהיגיון הזה שפך. אבל בהיגיון זה לא יכול לעבוד. למה זה לא יכול לעבוד? כי אם הוא לא מסוגל
אפילו בתוך הנפרדות שלו למצוא את ההיפוך, אז אני יכול למצוא את ההיפוך של הקיום. כי זה חד יותר מלפנים. למרות שמצד שני, זה כן הגיוני. למה זה כן הגיוני? כי אתה אומר, כשהוא מזדהה עם משהו, הוא לא יכול להגיע לאחדות. אבל הכי קל להגיע לאחדות זה כשאתה לא מזדהה עם שום דבר. כי אם אתה לא מזדהה עם שום דבר, אתה במקרה רק באחדות. כן, אבל אני חושב שאתה מזדהה. כל מה שבאתי להגיד שלפעמים דווקא יכול להיות שדווקא בשורש הרבה יותר קל להגיע לאחדות מאשר בקליפות. אבל אף על פי כן, אתה אומר, אם הוא לא מצליח להגיע לאחדות בקליפות, אני אגיע לאחדות בשורש. מה שאני אומר, זה שאתה יכול להזדהות עם זה שיש פה חלון, אתה יכול להזדהות עם זה שהחושים עובדים, אתה יכול להזדהות עם זה שיש לך רצון, אתה יכול להזדהות עם זה שיש טוב ורע, ועדיין בתוך זה להביא את עצמך למצב שאין הבדל בין יש להם ברמת הסיטואציה הספציפית. אתה לא צריך אפשר לברוח לי למקום אחר. ואז אתה יכול להישאר על נפרדות, ואחדות בו זמנית, ואז אתה כאילו רואה את האחדות בכל הרמות. יש לי אחדות, גם אם החושים עובדים יש אחדות. גם אם החושים עובדים, גם אם זה כאילו... מה, למה אתה מגדיר את זה? מה זה משנה לך? מה? מה זה משנה עכשיו? אני אגיד לך למה, אני אומר את זה בשביל שאני מנסה להבין את זה, אתה כזה להבין את זה. לא, אני מדבר על סוג של עומק תפיסה, של עומק. כשאתה רואה תהליך, אני רוצה שהוא יסגור את החלון. אוקיי, ואתה מצליח לראות שאין הבדל בין אני רוצה שהוא יסגור את החלון ל-אני לא רוצה שהוא יסגור את החלון, לבין אני רוצה שהוא לא יסגור את החלון. תראה, יש אני רוצה שהוא יסגור את החלון. יש אני לא רוצה שהוא יסגור את החלון. ויש אני רוצה שהוא לא יסגור את החלון, נכון? יש אני רוצה שהוא יסגור, ויש אני לא רוצה שהוא יסגור, ויש אני רוצה שהוא לא יסגור. ויש אני לא יודע מה אני רוצה. כן, אבל שאתה אומר, אבל שאתה אומר... עכשיו בשורש, הטיק-טק מגיע ללא יודע כלום. אבל אז, כשאתה פה, אתה לא יכול להיות בין הבדל. לא, מספיק כשאתה אומר את המילה, אני רוצה לסגור את החלון, ברגע שהגעת למילה חלון, כבר אני נעלם. אני אומר את המשפט, אני רוצה לסגור את החלון, הרי אתה יכול לתפוס רק דבר אחד בו זמנית. זה לא אמת, זה לא אמת, זה לא אמת. אתה יכול לתפוס הרבה ואתה יכול אפילו לתפוס את ההיפוך בו זמנית. מה, אתה אפילו תמיד תופס את ההיפוך בו זמנית, רק לא מבין שאתה תופס את ההיפוך בו זמנית. אני הבנתי אותו, פשוט ברוצה, אני גלום שם, שאתה לא מספיק, לא, עכשיו נניח, אני רוצה לסגור את החלון, בסוף, תשומת לב נשארת במילה חלון. היא יותר ממוקדת על החלון, פחות על העניין, אבל אני גם כך, זה לא שאין אני, אם אין אני... לא, אני לא אומר שזה לא קיים. התשומת לב בהתחלה היא בעני, אחרי זה במי, ברוצה, אחרי זה לזכות בחלון. מה שאתה מדבר, אתה אומר לשמור על כל החבילה הזאת ביחד, בלי לאבד אף אחד מהם, שזה לראות, זה החג הזה, מה שאתה אמרת. כן, אגב, אבל אני אומר יותר מזה, אני אומר, מה שהוא הביא, זה דימוי יפה ברבי נחמן, שאומר שכשאתה מתחיל להתפלל, אז תמיד תישאר תקוע עם המילה הראשונה. הוא אומר, לפעמים אתה מתפלל, אז אתה אומר ברוך, ואז אתה כל כך נהנה מהמילה הזאת, אתה אומר, אני לא יכול להמשיך למילה הבאה, לכן אני אעזור את המילה ברוך. הוא אומר, טוב, צריך להיפרד, אתה נפרד במילה הראשונה, אתה אומר למילה הבאה, אבל אז המילה הראשונה אומרת, מה, בגד תביא, מה הייתי? אז רבי נחמן אומר, הצדיק, כשהוא מתפלל, הוא יכול לעבור בין המילים, אבל הוא תמיד נשאר עם המילה הראשונה, הוא אף פעם לא באמת, הוא אף פעם לא באמת עוזב שום מילה. זאת אומרת, הוא מוציא מכוח אל הפועל, והוא תמיד נשאר בלפני הבריאה. אז אחד התרגילים שנתנו לנו בקבוצה היא זה לשים אבן בנעל ולא משנה מה שאתה מדבר עם אנשים, תמיד מזכיר לך שאתה נמצא פה, זה כואב לך. זה סוג של... זה לא אמת. למה זה לא אמת? כי בסוף אתה מתרגל לכאב. נכון, אז אומרים, אז אתה צריך להחליף משהו אחר. שים משהו אחר ש... זה אותי עם השטויות האלה. שים לך קרסים. תן לי שאני... שפר אותך על המנגה. טוב, בקיצור, מה שאני ניסיתי להסביר זה משהו פשוט, שיש פה שני תהליכים שצריכים להסתנכרן. תהליך אחד זה העומק. מה אתה צוחק? קראתי בדיחה שהייתי בצלוש. אני שמח, עכשיו בוא נתקדם. יש פה שני תהליכים שצריכים להסתנכרן. תהליך אחד זה הנושא של עומק. אתה צריך להגיע בעומק למקום שבו אין הבדל בין יש להם, אבל תהליך שני, אתה גם צריך לראות את זה דרך התהליכים עצמם. זאת אומרת, מה שאתה מתכוון, שחוץ מהחלוקת קשב, גם אם אתה נצמד נניח לפרח, אז אתה אומר, דרך הפרח עצמו, אתה יכול להיכנס לחלוקת קשב. כן, עזוב אותי מהמושג חלוקת קשב. אז ככה אני מבין. בסדר, לא משנה מה שאתה רוצה. גם כולל... חלוקת תשומת לב, או איך תקרא לזה. למה חלוקה? זה לא חלוקה. זה הכל ביחד. כן, זה משהו אחר. הכל ביחד. בסדר, כן. תסגור אחר כך את הסכם, בבקשה. יש לך לך חלון, תעשה את זה כשבו. אה?
טוב, הבנו. זה סוג של תכנות של המוח? לא, זה לא תכנות של המוח. לא, קודם כל, כן, זה סוג של תכנות של המוח. מה אתה רוצה? יש לי שאלה. זה ברור שזה תכנות של המוח. אתה רוצה בלי תכנות, אתה רוצה בלי מוח, מה אתה רוצה? אתה רוצה בלי מוח ובלי תכנות? גם זה יש בך מילה. מה אתה רוצה? אתה רוצה בלי תכנות ובלי מוח? יש בך מילה, יש תרגיל, תרוץ מספיק מהר, לא יהיה לא מוח ולא תכנות. יש את זה בשלבים או שזה לא שיש את זה או שאין את זה? מה שאני ניסיתי להעביר מסר זה מסר אחר, זה לא על השלבים, אני מסביר. אחד, זה תפתח, זה כמו אומרים להעמיק בעיון ולהעמיק בבקיאות. כמו בספר להיות אלוהים, אמרתי יש שתי דרכים ללמוד אותו. אחד, תלמד אותו לעומק, כל מילה מה ההפך. שתיים, שלוש בעיקרון, יש אחד תקרא אותו, מהתחלה לסוף גם בלי להבין. שתיים, יש, תקרא אותו, תנסה להבין, תקרא אותו, תנסה להבין רגיל, ויש אחד, תקרא אותו וכל פסקה תנסה להפוך אותה, יש המון עומקים. מה שאני בא להגיד שיש לספר להיות אלוהים צורך העניין, שאתה אומר, בוא נקרא אותו, זה הטופ לבל, זה המוח שלך המזיע. אוקיי, מתחיל, אני מתעלף מרוב מאמץ, ואז כאילו אתה מפתח, אתה כאילו כמו משדרג את התיכולות הקידוח, יש לך מקדיחים יותר טובים, אבל אחרי ששדרגת את תיכולות הקידוח, עכשיו אתה צריך ללכת לתרגל אותם, לא על מופשטים של אין הבדל בין יש להן. לקחת יש והן, להלביש אותם בעטיפות, יש ערוץ, יש סרט היום או אין סרט היום. כאילו, להגיד אין הבדל בין יש להן, כשאין לזה מסה, יותר קל. אין הבדל בין יש להן, מקיף ואין הבדל. אבל נגיד, אתה אומר, בוא נפתח ערוץ, דוגמה, נגיד, אתה אומר, בוא נפתח טלוויזיה, בוא נראה מה יש היום לראות. אז אתה רואה שיש לך יום שלם של כתוביות, נכון? מתי יש יום שלם שעל המסע משדר עם הכתוביות? יום הזיכרון. יום הזיכרון, יש לך ערוץ כל היום, יש לך החלפת כתוביות. שמות של מי שהיה שותף בהקמת הסרט של המדינה. אחרי זה היה שותף בשנת זה וזה, עשה תפקיד זה וזה בסרט. אתה אומר לך את השותפים. הם ברמטו, אתה לא יכול יותר ללכת אליהם שיעשו לך עוד פעולה. בכל מקרה, אתה אומר, בוא ננסה לראות איך אתה אומר עצמך, אתה אומר איך אני יכול להפיק את אותה הנאה מהכיתוביות האלה, כמו שעכשיו הייתי מפיק מצפייה בסרט X. מה שאתה אומר זה לקחת את הספר להיות אלוהים, למה עשו לך היום יום המילים שאתה? את החשיבה שלך. ולא לעשות מפרזות ו... כן, רגע, רגע, אבל אני מסביר עוד פעם. בספר להיות אלוהים הוא מדבר איתך על אין הבדל בין יש להם במופשט. יש, אין, אין הבדל. בוא תבין את התהליכים, את המהלכים, אין הבדל. אבל אם אתה לוקח את היש, עוטף אותו ב, יש סרט קומדיה. אין, אין סרט קומדיה. עכשיו, בוא תראה אם אתה לא מבדיל בין יש להן גם בלבושים. לא רק במופשט, בוא נדמיין יש, בוא נדמיין אין, בוא נקיף אותם, אין הבדל. לא, קח את היש, תעטוף אותו במשהו, בשכבה אהבה של סרט קומדיה. הנה, אמרתי לך דוגמה, נגיד סרט קומדיה. יש סרט קומדיה, אין סרט קומדיה. ועכשיו... תן את הדוגמה שאתה רוצה לדעת. לא. תיתן לך את הדוגמה שאתה רוצה לדעת. הוא חושב שמה שאני מדבר, הנה דוגמה. הוא חושב שמה שאני מנסה לומר, זה מדבר דווקא אליו. זה מה שהוא חושב. למה? כי יש לו גאווה, והוא חושב שהוא מרכז היקום. שאם אני מדבר משהו, אם אני מדבר משהו, כנראה הוא לא אומר מה, יכול להיות שאני סתם מדבר? אין מצב. אבל מבחינתו הוא סודר, הוא מרכז היקום. כן, אבל אם הוא מרכז היקום, אז הוא לא צריך להתייחס ככה רק למה שאני מדבר. גם כשהשכן שלו מדבר, הוא צריך להתרגע, הם מדברים עליי. הוא לא רק מתייחס, הוא גם מתייחס, הוא עושה את זה חג. תבנת מה אמרתי? הבנתי. מהצד שאתה מרכז היקום, אז גם כשהשכנים שלך מדברים, אתה צריך להתרגע, הם מדברים עליי. נכון. בסדר? כל מה שבאתי להגיד זה לקחת תהליכים רגילים של יום-יום. את פותחת את הריצ'ראץ' של התיק, רגע בוא נראה. יש ריצ'ראץ', יש פתוח, אין פתוח. יש פתיחה, אין פתיחה. יש פתיחה, אין פתיחה. יש פתח, אין פתח. יש אפשרות להיכנס לתיק, אין אפשרות. בוא נראה איך אין הבדל בין יש להן. בחיצוני, לא רק בספר, בלימוד התיאורטי. בחיצוני יש הבדל. יפה. אז בחיצוני תגלי שאין הבדל. נו, לדוגמה. הנה, כן, אני את התיק. יש שולחן, יש שולחן, איך אני מתאים שולחן? עזוב, זה קל. לא, זה... זה כבר עשינו את זה הרבה פעמים. בוא ניקח את התיק. עכשיו, אני רוצה להסביר משהו. ניתן דוגמה. לא מוכן לתת דוגמה, לאחרונה. הוא לא מוכן. חברים, עכשיו אני אגיד לכם את הבשורה הרעה. אני אגיד לכם הבשורה הרעה. הבשורה הרעה היא... שכל מה שאמרת כמעט עכשיו זה לא נכון. שיש בשורה עוד יותר רעה. כל מה שאמרתי לכם עד עכשיו זה נכון, אבל הבשורה הרעה היא
שאני לא יכול לתת לכם שום דוגמה, ולמה? כי אין באמת אפשרות לעשות את זה. זאת אומרת, הבשורה, כאילו זה עכשיו בשורה עוד יותר רעה. כאילו, אנשים כאילו משחקים אותה, כאילו מאיימים עליי. תן דוגמה, תן דוגמה. כאילו תוכיח שמה שאתה אומר זה נכון. לא תוכיח. אם אני לא נותן לך דוגמה, תביני משהו. אם אני אתחיל לתת לך דוגמה, וזה לא יעבוד, את יודעת למי תהיה בעיה? לך. כי זה אומר שאת לא יכולה להיות בין הבדל בין יש לי אנקשת בנפרדות. כאילו, אני לא, כי אני כאילו מרגיש, כאילו, תראה, תן דוגמה, תן דוגמה, למה אתה לא נותן דוגמה? כאילו, אם אני לא אתן דוגמה, אז יש בעיה מה שאני אומר. לא, אם אני לא נותן דוגמה, אז יש בעיה, איזה יובד מה שמעת עכשיו, לא יש בעיה. יש בעיה שעכשיו אתה רואה את עצמך מהמרכז היקום. מה שהם אומרים, אנחנו צריכים להרגיש את זה, מה שאתה אומר. אבל הם צריכים להיות מוכנים גם להזיע בשביל להבין את זה. אז כנראה שחסר להם כלים. נכון. זה לא אתה של ספק בך, אתה המורה שלהם. אנחנו מכירים, אני לא מורה שלהם, אני בסך הכל באתי לפה, כי בבית אין לי מים בברז, אז לא נעים לי זה, חניות סגורות, אמרתי פה יש מים בחינם. יש מהם. רגע, אתה מורה או לא מורה? מאמן. עדיף שלא תדעי. יותר טוב שלא תדעי. תקשיבי, אין טעם בלתת דוגמה. אין טעם בלתת דוגמה, כי התהליך בכל מקרה לא יגיע לסוף. מה זה תיתן דוגמה? בואי נגיד, ניקח את התיק שלך, נגיד, אני פותחת את התיק או לא פותחת את התיק? יש אפשרות להוציא את הארנק או אין אפשרות להוציא את הארנק? עכשיו, מה זה תיתן דוגמה? מה זה תיתן דוגמה? לאיפה את רוצה שדוגמה תביא? אני לא מבינה. לקחת את התיק, לשים אותו, קחי את התיק, תרים אותו, הנה תיק, יפה. עכשיו תסתכלי. זה תיק ואין. לא, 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 לא על זה, לא על זה. אתה רואה, יש תיתן תיק, זה כבר להטיל ספק בחושים. אל תלכי לי לשם. אל תעשי לי שם. תסובי, נגיד מה עכשיו את רוצה להוציא מהתיק לדוגמה? זה אוקיי, okay, תסגרי, תכניסי, יפה, תסגרי את הרצ'אץ', יפה. עכשיו תתבונני, עכשיו תתבונני. נגיד שאני עכשיו אומר לך, תוציא את הארנק, אל תוציא. נגיד שעכשיו עוברת לך מחשבה, אני רוצה להוציא את הארנק. המחשבה הזאת היא בעצם מחשבה של נפרדות. וביחס לפעולה זה עדיין בכוח. כן. עכשיו תסתכלי, אני לא אומר לך, תגידי, אין חדר, אין תיק, אני לא פה, זה לא משנה. תנסי להתבונן. אני רוצה לפתוח את התיק. לפתוח תיק כדי להוציא את הארנק. זאת אומרת, מה עומד מאחורה? יש הבדל בין יש ארנק לאין ארנק. יפה. עכשיו פה את צריכה לעצור. האם באמת יש הבדל בין יש לי ארנק ביד לאין לי ארנק ביד? זאת, עכשיו, מה שאני אומר... זה אל תתנתתי לי, תגידי, רגע, אולי אין תיק, אולי אני לא פה, לא ברמה כזאת. אולי אין ארנק. כן, לא, בוא נגיד שיש ארנק, יש ארנק, ואת עכשיו אומרת, אני פותחת את התיק כדי להוציא את הארנק. אז תסתכלו טוב טוב, יש בן אדם שאומר, בוא נתן לי ספק בחושים, אני לא רואה את הארנק, אני לא רואה את התיק, ואז אני לא יודע שאני לא בנפרדות של ארנק. אבל... אבל אם הוא פותח את הריצ'ראץ' אז הוא בנפרדות. למרות שגם השנים הם בסוף אם פותח את הריצ'ראץ' הוא בנפרדות. למרות שזה לא נכון. עכשיו, מה שאני אומר זה, לפני שאת פותחת את הריצ'ראץ' של התיק להוציא את הארנק, את שואלת את עצמך, מה זה, האם באמת יש הבדל בין יש לי ארנק ביד ואין לי ארנק ביד? עכשיו, מה את חושבת? את חושבת שיש. עכשיו, כדי להגיע לזה שאין הבדל, איך את יכולה להגיד שאין הבדל? כי תגידי, אולי אין תיק, נגיד, או אולי אין ארנק. אני יכולה גם להגיד אטומים, ואז אטומים. לא, זהו, שלא זה, זה בדיוק מה שלא, זה לא, זה לא, זה בדיוק מה שלא. אז אני רואה שיש הבדל. יפה. אז אני אומר כזה דבר, יש ארנק בתיק, יש תיק, זה לא אטומים. זה תיק, זה כיסא, לא אטומים. אנחנו עכשיו בנפרדות, תיק, כיסא, אוקיי? ובתוך הנה תיק, הנה כיסא, תנסי לחשוב למה זה לא משנה אם יש לך ארנק ביד או לך ארנק ביד. לא שבת פה, לא בפנים, היא כרגע לא צריכה אותו. לא, בוא נגיד שצריכה אותו. אני מנסה להעביר מסר. לא, אל תברכי לי להכל אטומים, הכל כלום, זה. זה עיקרון האי ודאות של אייזנברג. עיקרון האי ודאות של אייזנברג. שמה זה אומר? לענייננו אנו, מה זה קשור? זה קשור שאם נגיד הרגת את החתול, אז נכנסת בפנים ויש נפרדות. עכשיו, אם אתה פותח אותו ו... דבר על החתול, לא... שרדינגר. מה?
סדר, סדר, אוקיי. אז נגיד... אני אבל מדבר על משהו אחר. אני לא רוצה שהיא תלך איתי למקום שהיא לא יודעת אם יש בפנים ארנק או אין ארנק. מבחינתי היא רואה את ה... יש לך ארון שקוף, ובתוך ארון יש כוס, יש כוס. והדלת של הארון סגורה. ואת עומדת מול הארון ואת רואה את הכוס. עכשיו את צריכה לפתוח כדי להוציא את הכוס או להשאיר סגור. אז אני אומר, אל תלכי לי לאחדות בגלל שזה רק אטומים, אני בכל מקרה מתה, לא. תסתכלי על הכוס, תגידי, יש פה כוס, כאילו, תנסי להגיד, בוא נניח שיש אני, בוא נניח שיש לי רצון, בוא נניח שיש לי חושים, כאילו, ואף על פי כן, ננסה להבין למה זה לא משנה אם יש כוס או אין כוס ביד שלי. את מבינה את הכיוון? אבל בחושים זה, אני לא מבינה לעשות את זה. כמעט נפלה והיא החזיקה את עצמי, רצה להגיד אין אפשרות, והיא ישר רעדה לי, אבל היא הוציאה את המילה אי. היא אמרה אי, היא יצרה באי. אני מסביר עוד פעם, אני מסביר עוד פעם. יש מולך ארון. לא ארון, יש פה כוס על השולחן. זאת אומרת, אני רוצה לקחת את הכוס. אני אקח חוות נפרדות, אוקיי? עכשיו, אני אומר, אל תגיעי לאחדות על ידי שאת שוללת את כל הלבלים של הנפרדות. בוא נשלול את החושים, נשלול את הקיום, נשלול זה, נשלול זה. אין, אני לא יודע שיש פה כוס. לא, אני מבדיל בין שניהם. החושים שלי תקינים. יש פה כוס, אני צמא. אני רוצה לשתות, ואף על פי כן תנסה למצוא שאין הבדל בין אם אני אשתה את זה או לא אשתה את זה. עכשיו, בסוף זה לא יהיה אפשרי מצד ההגדרה. כי אם אנחנו נלך עד הסוף ביש ואין, אז מצד ההגדרה לא יכול להיות שאין הבדל בין יש להם. אבל הכוונה היא שאתה יכול להגיע לאין הבדל בין יש להם גם בצמצום אחד. אתה לא צריך כאילו בניטרול אחד של נפרדות, לא צריך להתראות את כל הנפרדות. אתה מה אתה משמעת עכשיו? אם אתה תגיד בוא נניח שככה, ובוא נניח שככה, ובוא נניח שככה, ובוא נניח שככה, ובוא נניח שככה, בסוף מצד ההגדרה אתה לא תוכל להגיד שאין הבדל. אבל אני אומר, כשאתה אומר אני רוצה לשתות, אני רוצה את הכוס לשתות את המים, יש לך 10,000 הגדרות באמצע. ואתה לא צריך לנטרל את ההגדרות הבסיסיות של אני לא יודע להבדיל בין דבר לפוחו, אין הבדל בין היום לאתמול. זאת אומרת, גם ברמה החיצונית אתה יכול להגיד אני כן מבדיל בין יש להן, אני כן מבדיל בין רואה לשומע ליום לאתמול לפה לשם, ואני כן מבדיל בין רוצה ללא רוצה, ואני כן מבדיל בין בריא ללא בריא, ואני כן מבדיל בין צמא ללא צמא. כאילו, להוסיף עוד הבדלות, ואף על פי כן... מה שאני אומר, מה אתה רוצה להחזור לה... אתה רוצה בעצם להחזיר את עצמך לכוח של אותה קליפה? להחזור לכוח של... לא, אתה לא יודע. עוד פעם, מה? לכוח של אותה קליפה. הכוח, הכוונה שהם שווים. יש שווים לבקוח, ואני לא יודע לקוח של אותה קליפה, אני מסביר אותו. יש, אני רוצה לשתות מים. אוקיי? יש, אני רוצה לשתות מים. אני רוצה לשתות מים, זה נקרא נפרדות. זה הגיוני? הגיוני. אם אני רוצה לתת, לפרק את חוות הנפרדות הזאת, מה שבן אדם עושה בדרך כלל, הוא בורח ל... אני לא קיים. לא, הולך אני לא קיים. אם אני לא קיים, אז זה נבדל בין אני רוצה לשתות ולא רוצה לשתות. או שהוא אומר, זה רק אטומים, אין הבדל. למרות שזה לא נכון, כי גם בזה אטומים יש הבדל, אתה מכיר, אתה מכיר? הוא אומר, לא יודע כלום, אין הבדל. אני אומר, לא. כשאני רוצה לשתות, זאת מחשבה, שמתחתיה יש שכבה בעומק, יש לך המון, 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 המון לבלים, המון רמות, המון תתי מחשבות, עד שאתה מגיע לאין הבדל בין יש לאין. עכשיו אני אומר, אל תקפוץ לי ישר לאין הבדל בין מהות לצורה, וזה לא משנה אם אני שותה או לא שותה, אל תקפוץ לשם. זה במכה אחת, אבל אני אומר, תגיע למצב שאתה יכול לשנות שתי הגדרות, או הגדרה אחת, שהיא תאפשר לך לראות שאין הבדל בין יש לאין, על הצורה הספציפית, בלי לנטרל את מנגנון הצורות. אני מבין מה שאתה אומר. תסביר את זה בבקשה. אז תסביר את זה עוד פעם. מה שאתה אומר בעצם, ממה שאני מבין, יש מין סטרקצ'ר. אפשר לקחת אותו עד העומק ועד הסגר את העניין. אבל המבנה עצמו נמצא בכל רזול, בכל פיקסל הוא נמצא. עכשיו, את הפיקסלים מסיים, אתה יכול להפעיל את המבנה הזה, ולרדת לאחדות על הקליפה, ואז כאילו, בואו, אנחנו אומרים, הפכת את כל הבניין.
נכון, נכון, אבל אתה עדיין צריך לשנות קצת. למה אתה צריך לשנות קצת? כי אם לא, אז ברמת, אז אתה בסוף תהיה, תראה, יכול להיות מצב שברמת ההגדרה זה מחויב ולא אפשרי שזה יהיה אין הבדל. אבל אם אתה תגיד, אני מניח שיש הבדל בין יש להם, ואני מניח שהחושים שלו עובדים, ואני מניח שחרי, אם אתה תסכים עם כל הנחות יסוד, אז מצד ההגדרה אתה לא יכול להגיד אין הבדל בין יש להם. אני אומר, אבל מספיק שאתה, הנחה אחת אתה הולך טיפה אחורה, וכבר אין הבדל בין יש להם. אתה לא צריך לבטל את כל מנגנון הנחות יסוד. כן, אבל אם אתה מבטל את יש בין לגמרי, אז את כל ההנחות יסוד פירקת. נכון, וזה לא טוב. אז אתה אומר על ההנחות... וזה לא טוב, וזה לא טוב, וזה לא טוב. אני נראה לי עוד מה שאתה מתכוון. אתה מתכוון על ההנחות של יש ויש את שאר ההנחות. ואז כאילו אתה עושה צמצום... יש לך שכל ואני ולא אני, נחושי... ואני ולא אני, בתוך אני ולא אני יש... תכף אני אסביר לך מה לעשות בפועל. יש מובן, אני רוצה לאכול, אז יש... אני רוצה לאכול, שזה יש, אני רוצה לאכול. אני רוצה לאכול צ'יפס עם מלח וקטשופ. כן, יש אני רוצה לאכול צ'יפס עם מלח וקטשופ. יש, אין, אני זה, אבל אתה לא מבטל את כולו, אתה עושה, נכנס לי בפנים. דוגמה, אתה רוצה לשים קטשופ על הצ'יפס, ואין קטשופ. אז אתה תגיד, זה לא משנה כי אני לא יודע אם יש פה צ'יפס. לא, תמצא, יש צ'יפס, ואנחנו פיר את זה לא משנה אם יש קטשופ או אין קטשופ. כאילו, אל תלך עכשיו. למה אתה הולך על הלא משנה? למה אתה הולך על הלא משנה? למה הלא משנה מייצג כאחדות? כי לא משנה, זה לא, אין שניים, אין שינוי. ככה קוראים לזה. זה לא אמת, אבל ככה קוראים לזה. יש שרשרת של מחויב אפשרי, ואתה יכול... הנה, הסברת נכון, הסברת יפה. עכשיו אני רוצה להסביר לך מה את צריכה לעשות עם התיק. לוקחת את התיק, ואת רושמת, אני רוצה לפתוח את התיק כדי להוציא את הארנק. ואת רושמת בנייר, לוקחת לנייר ורושמת, אני רוצה לפתוח תיק להוציא את הארנק. עכשיו, את רושמת לעצמך, אני רוצה לפתוח את התיק ולהוציא את הארנק, זה מבוסס על, על זה שיש עבורי הבדל בין אם יש לי את הארנק ביד או אין לי את הארנק ביד. זה ההבדל הכי חיצוני של יש ואין. עכשיו את צריכה לרשום על מה זה מבוסס. מה, כי זה אומר שיש הבדל בין יש לי כסף לאין לי כסף, כי זה אומר שיש הבדל בין אני אקנה עכשיו לקנה מחר, זה יש הבדל בין אני אהיה בעלת חוב או לא יהיה, או לא יהיה חייבת כסף אנשים. יש מלא הנחות יסוד לפני ההנחת יסוד שאומרת אני גם מניחה שיש פה תיק ואני מניחה שאני פה. לפני ש... וזה בעומק, אני גם מניחה שאני פה ואני מניחה שיש פה תיק, אני מניחה שאני קיימת, זה בעומק. אבל לא צריך להגיע לשם כדי לראות שאין הבדל בין אם מוצאת את הארנק או לא מוצאת את הארנק. יש גם בחיצוני עוד יש אפשרויות להגיע לאחדות. אז כאילו לא משנה לי אם אני אקנה משהו או לא אקנה משהו? לדוגמה. מי יכול להסביר על זה? אתה יכול להסביר על זה? לאיבוד. לגמרי. לאיפה כל הסיפור הזה מוביל? למזלנו, למרות שזה הלך לאיבוד, יש וידאו. אחר כך אפשר לשמוע פעם. אבל לאיפה כל זה מוביל? אבל זה לא עוזר. אני חושב שאתה מחפש איזשהו... שדרך כל דבר, אתה מחפש טריק להקל לאחדות. לא, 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 לא. אתה הבנת את זה נכון, אבל זה לא מה שאני מחפש. כי בכל דבר אתה יכול להגיע לאחדות בזבנג וגמרנו. אתה יכול להגיד, אני בטוח במשהו, באופן מוחלט, וואלה, לא יודע כלום, אין, אין, אין הבדל, אבל זה לא, אני בדיוק מחפש לברוח משם. אתה לא רוצה לשלול את זה, אתה רוצה לך דבר עצמו להגיע לאחדות. זאת אומרת, אתה לא רוצה להגיע לאחדות. אני רוצה שתראה את כל התהליך, תראה את כל התהליך. יש ארנק, אין ארנק. יש כסף, אין כסף. יש אוכל, אין אוכל. יש סבל, אין סבל, יש זה, אין זה, יש זה, אין זה, יש זה, אין זה, יש חושים, אין חושים, יש ידיעה, אין ידיעה, יש אני, אין אני, יש רצון, רצון, אין כלום. אז שתראה את כל המהלך. בכל דבר יש את הכל. כן? כן. יש משהו שנמצא, שהוא לא מחובר למציאות? כן, בכל דבר יש הכל. גם בסולחן ולא סולחן, יש כל דבר. לא משנה במה, כל מחשבה שיש לך, ולא משנה כמה היא מהותית או לא מהותית או זה, יש בתוכה סוג של תרשים שמתוכו אתה מגיע לאחד, מתוכו. מבינה? זה לא, אין הבדל, אטומים, איפה האטומים? לא ראיתי הבדל. לא, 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 לא. יש אטומים, יש זה, כי יש עוד הרבה מהלכים בין דבר לדבר. באיזשהו מובן, נגיד, אין הבדל אם אני אקנה או לא אקנה, או אם אני רוצה או לא רוצה, שזה לבוש, אז
לא, גם זה לא נכון. זהו, אז זה לא באמת שאין הבדל. אני רוצה שתנסה לצמצם. אוקיי, אוקיי, נכון, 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 זה לא אין הבדל מוחלט, זה אין הבדל יחסי. אוקיי. נכון, זאת האמת, נכון, נכון, כי המוחלט, כי המוחלט זה מוחלט. כי אתה אומר מוחלט, אז זה כבר יורד שוב לבסיס. נכון, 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 אבל אם אין לך את החיבורים, אז אתה לא יכול במוחלט על הכל. למה? למה? כי אז אתה נגיד מגיע שאין הבדל בין שניהם במוחלט, אבל ברגע שקופץ לך המחשבה שאומרת אני צריך עכשיו לשתות, אין לך את החיבור מה לשתות לאין הבדל בין שניהם. כאילו אין לך את ה... זה כאילו מסיח את דעתך. אתה רואה פרסומת בטלוויזיה, ואתה אומר, רגע, מה זה קשור לאין הבדל בין שניהם? איפה זה מתבטא פה? זה בעצם המנהרה שאתה רוצה לחפור, שאתה צריך להתחיל מלמעלה. אני אחדד את זה, אני אחדד את זה, אני אחדד את זה עוד יותר עוד פעם. נגיד שאתה פותח פרסומת, כי זה קצת דוגמה שלנו, נגיד שאתה פותח פרסומת בטלוויזיה, אם אתה לא רואה איפה בתוך הפרסומת הזאת אמרו לך בצורה כמעט ברורה שאין הבדל בין שניהם, אתה לא יכול להגיע לזה שאין הבדל בין שניהם באופן מלא. עוד פעם, אם אתה פותח פרסומת בטלוויזיה, אתה רואה סרט, סצנה, קורא כתבה בעיתון, לא משנה מה, ואתה לא רואה במו עיניך, הנה, אמרו לי שאין הבדל בין שניהם, הנה, זה מה שכתוב פה. אם אתה לא מבין את זה בתוך הקריאה של הטקסט, אתה לא באמת יכול להגיע לזה שבאופן שלם שכל יש ואין יעלמו לך. כי יש שכל שדרכו אתה לא רואה את ההשתקפות של הראשון. ואז זה גם אומר שאתה לא באמת ראית את הראשון. כי אם ראית את הראשון, אז איך יכול להיות שיש מקום שלו שאתה לא מזהה בו את הראשון? אם בן אדם אומר, הגעתי להערה, ואני אומר לו, אוקיי, ואיך זה מרומז בתהליך הזה? איפה זה נאמר פה? אומר, לא, זה לא, זה לא קשור, לא משהו. רגע, אבל אם ראית את הראשון, הראשון נמצא בכל דבר, אז איך יכול להיות שאתה לא רואה את זה גם שם? זאת אומרת, מה שאני בעצם אומר, שההבנה של אין הבדל בין יש לאין היא אמורה להשתקף אליך מכל תהליך. זאת אומרת שאתה לוקח את הטקסט בעיתון, אתה קורא אותו, ואתה צריך מתוך התעמקות בכתבה, וואלה, שוב פעם הבנתי שאין הבדל בין יש לאין. אתה הולך למסגן, אתה מפעיל אותו, ולא מסתדר לך, והוא לא עובד לך, השלט לא עובד. ואתה מתעמק, למה השלט לא עובד? למה זה ככה? למה זה ככה? למה זה ככה? וואלה, עוד פעם ראיתי שאין הבדל בין שניהם. שזה מכל תהליך מגיע אליך, שזה לא, השלט לא עובד. טוב, עזוב אותי, לא אכפת לי מה קורה עם השלט, אין הבדל בין שניהם. לא, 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 לא. תנסה להבין מה קורה עם השלט, למה הוא לא עובד, ומתוך זה תגיד שאין הבדל בין שניהם. אוקיי, ונגיד היום בסופר שאמרת שהלך מאוד קשה והסיוט. אני בתכלס, אני בתכלס לא מנסה להבין אם יש הבדל בין שניהם, זה לא כל כך מעניין אותי. זה כרגע אני משוחק איתך על הנושא, אני מבחינתי זה נושא השיחה. אבל לא, אבל חווית שזה היה קשה וזה היה סיוט. תקשיב, מה שאני מדבר איתך זה סוג של זיכרון, אני מדבר איתך מתוך זיכרון והבנה. אני מדבר איתך בצורה הגיונית. ההיגיון אומר שאם אתה רוצה שזה זה, אז ככה. אני גם זוכר שפעם ניסיתי להבין. היום זה לא אכפת לי בכלל, לא מעניין אותי, זה לא קשור עליי, אני מבלבל לי את המוח, לא רוצה להתעסק בזה, לא מעניין אותי. אני מסביר לך עוד פעם, ההיגיון אומר שזה אמור לצעוק לך מכל דבר. זאת אומרת, אתה נגיד לדוגמה, אתה שואל את עצמך, למה בפלאפון הזה אין שפה סינית? בוא נגיד דוגמה, נגיד אתה לוקח את הפלאפון שלך, אוקיי? ואתה רוצה, מה בפלאפון שלך אתה רוצה שיהיה ואין? לדוגמה. סנסקריט, לדוגמה. אוקיי, שפת סנסקריט? אוקיי, לדוגמה. אתה עכשיו נגיד לוקח את הפלאפון שלך ואומר, למה אין בו שפת סנסקריט? ואז אתה עכשיו בחוויית נפרדות, נכון? רכז גם אתה. אז אתה עכשיו בחוויית נפרדות. אז מה אתה עושה כדי לצאת לאחדות? טוב, מה זה משנה? נו, זה לא משנה, הכל אחד מושלם. לא. תנסה להבין למה באמת אין בפלאפון שפת סנסקריט, למה? עכשיו, אתה בעצם חוקר את שורש הנפרדות. למה הטלפון שייצרו אותו שאני סנסקריט, פה אין סנסקריט. אתה חוקר, אתה מתבונן עוד ועוד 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 ועוד,
עד שאתה רואה שאין הבדל בין יש לאין, לא לגבי הסנסקריט ולא לגבי שום נושא. אבל אתה אבל מגיע למסקנה הזאת מתוך השאלה למה אין לי סנסקריט בטלפון. לא מתוך, לא משנה לי מה יש בטלפון, בוא נתעסק עם משהו אחר. אתה הבנת את זה? לא כל כך בדוגמה הזאת, כי זה, כי זה של, זה של הטלפון מסנסקריט, זה כי מוכרים אותו פה ולא בסנסקריט. אז לא הבנת, הנה, תסביר לי. אתה בא לפה, שואל אותו שאלות גבוהות, נניח. אני, מי אני מאמין. ואז אתה עושה את אותו שרשרת בראש שלך, אתה עובד עם זה, בודק, עושה את החקירה עד איזה נקודה מסוימת. באותו משקל, באותו משקל של השאלות האלה, אתה צריך לשאול, כשאתה שואל למה בא לי תמר עכשיו, את אותו טלפון... לא, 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 לא. לך עליי בטלפון סנסקריט. כי על הבא לי תמר זה רצון, זה... סתם, למה עשו צבע, למה עיצבו את הקנקן תה הזה בצורה הזאת? למה לא עיצבו אותו בצורה אחרת? יש לי על אותו מאמץ לילי כמו בשטבל. למה לא עיצבו את הקנקן תה הזה? למה לא עשו לו? מה הדוגמה יכול לעשות? שונה? אין סוף סוף. מתכת. אנחנו לא עושים את הכל שקוף. למה לא עושים את הכל שקוף? עכשיו, כשאתה רואה את זה בעין, אתה בעצם רואה הפרדה. אתה אומר, יש שקוף, אין שקוף. למה לא עשו אותו בשקוף? להתחיל לחקור את התהליך הזה עד שמתוכו אתה תגלה שאין הבדל בין השלם. מה יכול להיות? למה לא עושה את זה? יש איזה סיבה... ככה? למה? מי שעשה את זה המשוגע? מה זה ככה? מי שעשה את זה המשוגע? לא, היה חכם, נכון? אז מה זה ככה? עכשיו זה שייצר את זה, הייתי אומר לו, למה אתה מייצר את זה? גם ככה עושים, גם ככה. בתשובה, מה זה? לא, אני מוכיח לא. אני מוכיח לה שזה לא ככה. ואם אין סיבה, זה אקראי. אפשר לעשות כל מיני צורות. אז זאת האמת. אני לא יודע. אז אני אומר לך שלא. איך אני יודע שלא? לך לאו שייצר את זה, ותשאל אותו למה עשית את זה ככה? אולי הוא גם עשה אחרים שקופים. אני ידעתי שהיא תגיד לסד המחרים שקופים. זה מוכיח שהוא יגיד, וואלה, זה שעשה את זה, גם עשה קנקן רק שקוף. זה מחזק את השאלה עוד יותר. אבל למה עושה רק שקופים? לא, זה מחזק את השאלה עוד יותר. כי אם הוא עשה גם שקופים, זאת אומרת שהוא הסכים לבזבז כסף, לעשות שני פסי ייצור, בשביל לעשות לי אחרת? מה, הוא משוגע? לא, איך מגיעים לאין הבדל? אז יש קושיה עוד יותר חזקה. אז למה הוא לא עשה רק כזה? נו, למה? אז מה הוא אמר? כי זה יותר יפה. אבל למה זה יותר יפה? מי החליט שזה יותר יפה? ולמה הוא חושב שזה יותר יפה מזה? ואז אתה תמוך שלך התחיל לעבוד. מה המשמעות של הצבע, מה המשמעות של החומר, מה המשמעות של הצורה, ואז אתה פתאום אתה תראה, פתאום הקנקן תה הזה יתחיל לחיות. ולא, זה קנקן תה, מה זה משנה? לא. יש פה, זה חלק, תאר לעצמך שהייתי אומר לך, אתה רוצה לראות את אלוהים, תסתכל לשם, אתה רואה אותו. היית מתרגש. ואני, אתה רוצה לראות את אלוהים, אלו פה, בשולחן. מה ההבדל בין זה לבין דבר אחר? זה אותו אלוהים, זה אלוהים, אתה רואה אותו, מה זה משנה מה, אתה רואה את היד שלו, את הרגל שלו, אותו דבר. הראש של אלוהים לכבודו ובעצמו זה פה, הקנקנטה, כל השאר זה הגוף. זה הראש, זה מרכז היקום. זה הלב, הקוסמוס, המרכז שלו זה הקנקנטה הזה. אני מבין מה שאתה אומר. מה אתה מבין? אני מבין מה שאתה אומר, כי אז אני גם דיבר איתך על בזמנו על העניין הזה. זה פשוט, כמה זה יותר חזק בהבנה, שהכל זה אותה נקודה, אף ואף על פי כן, זה נקודה פחות מנקודה, ואף על פי כן, אנחנו חווים את זה לא כנקודה. אתה מדבר עכשיו על היבט אחר, אתה מדבר על הנושא של המרכז. אז אתה אומר את זה, זה מרכז היקום, אני יכול להגיד. אתה מדבר על הנושא של המרכז, אני מדבר על נושא אחר, אני מדבר קודם כל מרכז במובן של משמעות. אני מדבר על נושא אחר, אני מדבר בנושא שמבחינתך, מה זה קנקנתם, מה זה מעניין אותי בכלל, מה יש פה? יש פה סכר. שפות, תנסה להתבונן בדבר, למה זה מספוחית, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, ושמתוך זה תגלה שאין הבדל בין השלם. לא במקביל לזה, לא בנוסף לזה, מתוך זה. אתה רואה פה את השלט הזה של הטלוויזיה? כן. יפה. יש עוד שלטים של טלוויזיה, נכון? כן. אתה אמור לקחת תרגיל, לקחת 10 שלטים, נשים על השולחן, נתחיל לנתח. קודם כל מצאת ההבדלים, מה ההבדל ביניהם? זה או בשני מילימטר, זה או בשלושה מילימטר, זה כפתורים מסוג כזה, זה כפתורים מסוג אחר, נתחיל לבדוק ההבדלים, עכשיו נתחיל לנתח.
למה זה עשו ככה, למה זה עשו ככה, למה זה עשו ככה, למה ככה, למה ככה, למה ככה, למה ככה, עד שבמו, ולהבין מה היצרן חשב, ומה עבר לו בראש, ומה הלקוח חשב, להבין את כל המהלך, עד שתראה שאין הבדל בין השניהם מתוך ההתבוננות בשלט. אני לא מבין איך זה מגיע להבדל בין השניהם כששואלים על סיבה. כל תהליך אמור להוביל לאין הבדל בין השניהם, לא? האמת היא שאין הבדל בין השניהם. לפי מה שידוע לך. שמעת פעם על הרב הזה שאין הבדל? תבנת על מה? לא משנה. יש הבדל בין השניהם, שכח. יש הבדל בין השניהם, זה לא משנה. הרעיון הוא שכל תהליך, אם תבדוק אותו, תגיע למהותו. זה אבל, זה לא אכפת אם יש הבדל בין השניהם או לא, זה לא מהות השיחה. מהות השיחה היא שאתה לוקח תהליך של עיצוב מוצר. עיצוב מוצר, למה מי שעיצב את השלט הזה עשה אדום, ירוק, צהוב בצבעים ושחור? למה הוא לא עשה צבע אחר? מה הסיבה? ולמה הוא עושה את הירוק דווקא באמצע? למה הוא לא עושה את הירוק בצד שמאל? מה הסיבה? זה אקראי? זה סיבתי? אם זה סיבתי, למה זה סיבתי? אם זה אקראי, למה זה אקראי? אם זה אקראי, למה מישהו אחר עשה אחרת? למה הקריאות הזאת יצא ככה והקריאות? כי אם הוא יגיד לי לדוגמה, אני אסגור פה את הזה. אם לדוגמה, נגיד לדוגמה שהוא יגיד לי שהצבע של הירוק שיש בשלט, תברוכן? נגיד שמישהו יגיד, עזבי, נגיד שמישהו יגיד לצבע של הירוק שיש בשלט זה הקריא. נגיד לו אם זה הקריא, אז למה היצרן השני, אוקיי, ואז אני אביא לו שלט אחר, ואני אגיד לו, אוקיי, ולמה בשלט האחר הירוק נמצא במקום אחר? אני אגיד לי גם אקראי. אז למה האקראיות הזאת ככה והאקראיות הזאת אחרת? יש סיבה. זה לא אקראי. אני אומר לך שאם עכשיו הייתי שואל את היצרן של המוצר, למה עשית ירוק באמצע ולא בצד, והוא היה אומר לי, תדע לך שזה בכלל לא משנה. אין בזה שום סיבה. זה אקראי לגמרי? זה לא אמת. יש סיבה. יש סיבה למה הוא עשה את הירוק באמצע ולא בצד. יש סיבה. למה הסיבה? יכול, לא משנה, תמציא את הסיבה. לא אביא לך את הסיבה, צריכה פעם אחת למצוא אותה. לא, לא, ולא בגלל שאין הבדל. לא, לא, יש בנפרדות פה, יש סיבה למה הוא החליט שיהיה פה ירוק. יש סיבה, יש סיבה, הייתה סיבה, יש סיבה. שולחנו אקראיות באיזושהי... אין אקראיות. כי יש נגיד אין סוף גוונים של ירוק. אתה יכול לשחק עד אינסוף עם ה... ויש סיבה, לא, הנה, יפה. יפה אמרת. למה דווקא לגוון הירוק הזה? למה לא הביא ירוק אחר? זה נראה שיש סיבתיות ואקראיות. אין אקראיות. גם אם יש אקראיות, האקראיות נמצאת בהתחלה, לא בתהליך עצמו. המסר הסופי הראשון, המסר המרכזי של מה שאני מנסה לבלבל במוח, זה שלא רק תבין שאין הבדל בין השניהם בפילוסופיה, באגדות, בספר. במדיטציה. במדיטציה. כי אם, מה יהיה העונש שלך? אם אתה תבין שאין הבדל בין השניהם רק במדיטציה, אתה בסוף תגיע לדרגת מורה רוחני שאומר שחייב לסבול קצת. שזה בעצם אומר, אני סובל הרבה, לא נעים לי, אז אני אומר שאני סובל קצת, אוקיי? וכולי וכולי. אבל אני אומר, תיקח תהליכים רגילים ותתבונן בתהליך ברמה הגשמית. אי אפשר להיות אלוהים בלי שאתה יותר חכם מכולם. אי אפשר. אין אפשרות. מה, אתה רוצה להגיד לי שיש דוקטור יותר חכם ממך? אז איך אתה אלוהים? איך אתה יכול להבין את אלוהים אם יש דוקטור שמבין יותר ממך בנושא כלשהו? אין אפשרות כזאת. אתה חייב להבין הכל יותר טוב מכולם. זה אלוהים האמיתי. איך אתה רוצה אותו להיות אמיתי אם אתה עוד לא הגעת לדרגת אלוהים בכלל? מה שאני בא להגיד, חברים, יש לרבי נחמן בדימוי בספר ליקוטי מוהר"ן שהוא אומר שכדי להגיע לחוכמה העליונה אתה צריך לעבור את שבע החוכמות. זאת אומרת, יש לך שבע חוכמות, שזה כאילו לקחו את העולם, חלקו אותו לשבע סוגי חוכמות, ואתה צריך את כל השבע חוכמות לדעת כדי שתוכל להבין את החוכמה העליונה. והוא אומר שמי שלומד את השבע חוכמות האלה, בתוך השבע חוכמות האלה יש אבן נגף, כך הוא קורא לזה, יש מכשול, שהשבע חוכמות האלה הן כאילו גורמות לך שלא תצליח להבין את, הן כאילו קונטרסט לעליונה, לחוכמה האמיתית,
אבל אם אתה זה, אז אתה עובר את השבע חוכמות ומגיע לחוכמה העליונה. אבל רבי נחמן בכל הספרים שלו, תמיד שהוא דיבר על השכל העליון, הוא תמיד אמר שאתה חייב להיות גיבור, חייב להיות חכם, חייב להיות עשיר, חייב להיות הכל. אבל אתה כאילו אם אתה דמות מסוים... רבי נחמן אמר, יש אנשים אומרים שהצדיק לא צריך כסף. מה צדיק צריך כסף? מה צריך כסף? רבי נחמן אמר, אני אומר הפוך. הוא אומר, אני אומר שיש התבוננות כזאת, שבשביל להבין אותה, אלוהים, בשביל לקנות את ההתבוננות הזאת, אתה צריך את כל הכסף שבעולם. זאת אומרת, מספיק שיש למישהו שקל שהוא לא שייך לך, אתה לא יכול לקנות את ההתבוננות הזאת. אני אתן יותר בקצנה, מספיק שיש משהו בעולם שהוא לא שייך לך, לא רק בעולם שלנו. מספיק שיש בכוכב לכת, שם הרחוק, הציץ, שלא שייך לך. אין לך מספיק כסף לשלם לאלוהים כדי שאסביר לך מה קורה פה. אתה צריך שיהיה לך כל הון דאלמה כדי להגיע להתבוננות הזאת. אותו דבר במובן, עכשיו אתה יכול להגיד, אבל איך אני אשיג את כל הון דאלמה? בשביל כל הון דאלמה אתה צריך... אתה צריך את כל השכל שבעולם. אולי לא, אבל לא, צריך שכל, גם בשביל אופן צריך שכל, כי אתה צריך לפצח את המנגנון. יכול להיות, כמה שאני בא להגיד, גם שכל, צריך המון שכל. זה לא סתם לשבת ולעשות זה, צריך שכל שישימו אותך בתחרות עם כל אחד בכל תחום. אם אתה לומד את המושגים שלו, אתה יותר חכם ממנו או בטקו איתו, ולא משנה באיזה נושא בעולם. עוד פעם, כל אחד בכל תחום בעולם, כל דוקטור, כל פרופסור שהיה, עובד ויהיה, לא רק שקיים. כל דוקטור, פרופסור, משוגע, חכם, לא משנה. שהיה, עובד ויהיה, אתה צריך להגיע למצב שאם אתה מכיר את השפה שלו, אתה חכם או כמוהו כמו, או יותר ממנו. כאילו, הוא יכול או לצאת להתחתק או שאתה מצליח אותו. אין לו אפשרות להיות יותר חכם לך. אין אופציה כזאת. לי זה לא נשמע מעשי, מה שאתה אומר. אם זה לא נשמע מעשי, נדפקת. לא, גם לגבי... מה שאני אומר זה מחויב. נכון, אתה צודק, ולכן גם אני משקר. מה זה משנה? מה זה משנה? אני לא נושא שיחה בכלל. אני נושא שיחה? אני מדבר איתך על היגיון. אם השאני עושה נראה לך היגיוני, זה היגיוני, אם זה לא יגיד לשאלה היגיוני, מה זה משנה מה אני? אתה הבא את התיאור מקודם של אלוהים כמשהו... אני מסביר לך עוד פעם. אני לדוגמה, לא רק שאני לא חכם יותר מכל הפרופסורים, אני אפילו לא חכם יותר מילד סיני שיודע מה השם של הרחוב שהוא נמצא בו ואני לא יודע. תבין, הילד עכשיו שים אותי ליד סיני, הוא אומר מילה, אני אפילו לא יודע, הוא אומר שולחן, אני לא יודע, לא יודע מה פרושה מילה שולחן. אבל אם אני נגיד יבין את השפה שלו, אני מבין יותר טוב ולא מה הוא, אני מבין יותר טוב ולא מה הוא התכוון. עכשיו, שים אותי נגיד ליד דוקטור ללא משנה למה, אני לא מכיר את המושגים שלו, אבל הוא עושה רעש וצלצולים, מדבר איתי בשפה של... הוא כאילו מדבר איתי במושגים... כמו האור. כמו כל האור. כמו סמך. סמך, נון, גימן, גם סמך. כן. הוא מדבר איתך במושגים, שכאילו הוא מתחיל לתקוף אותך במושגים, שכאילו שאתה לא מכיר, ואז כאילו אתה שתרגיש רגשי נחיתות. כן. אבל, זה בדיוק כמו שאתה מדבר עם מישהו, ואז הוא מתחיל לדבר איתך בסינית. אז זה לא מבין אותך, כי אתה מדבר בסינית, זה לא בגלל שאתה יותר חכם, זה בגלל שאתה מדבר סינית. זה כמו משוגע בבית משוגעים שאתה לא מבין אותו, לא כי הוא חכם, פשוט הוא מגמגם. זה הסיבה. אתה אומר, אתה מדבר לאט, אני אבין מה אתה אומר. זה לא בגלל שאני לא מבין אותך, לא כי אתה כל כך חכם, אני לא מבין אותך כי אתה לא יודע לדבר. אבל אם עכשיו נגיד אותי תשים נגיד, עכשיו יכול להיות אני משקר, זה לא משנה, לא אותי, מישהו אחר, זה לא השכן שלי. שים אותי עכשיו עם כל דוקטור, כל נושא, במתמטיקה, בפיזיקה, לא משנה במה, גם מדעני חלל, גם, זה בסדר, אז מה? אני שמח שזה אומר, אבל בסדר. איזה תהליכים צריכים לעבור בשביל, איזה תהליכים, וכמה הם יתחו את עצמם? מה אכפת לך? תן לי לחשוב שם. לא, כי אני אילובד ממך. אם אני אבין את המושגים... אתה אומר את דברים שישמעים לי לא אמת, וזה... אתה משבש לי, כאילו. תדבר עם רש. רש יש לו שאלות. חפש רש. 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 חפש רש. אה, רש. דבר עם רש, כן. כן. רש ופה? טוב, שנשמעים מוגזמים או לא... תקשיב, להיות אלוהים זה נשמע הרבה יותר מוגזם, אוקיי?
לא להיות קיים, זה הרבה יותר מוגזם מלהיות חכם כמו כל הפרופסור. מה יותר, מה יותר לא הגיוני? לא להיות קיים? או להיות יותר חכם מכל הפרופסורים? להיות יותר חכם מכל הפרופסורים, זה עוד הגיוני? אבל לא להיות אלוהים, להיות אלוהים, מה, אתה השתגעת? הרי השכל של אלוהים כולל בתוכו את כל השכלים, אז איך אתה רוצה, להיות בתפיסה אלוהית אם יש שכל אחד בעולם שאתה לא מסוגל להבין אותו? אבל גם יש לך מגבלה פיזית, אתה לא נראה כמו כל אחד, יש לך מראה מסוים, יש לך שם מסוים. אז מה, מה זה קשור? כי זה לא אלוהים, אתה חווה את עצמך דרך מערכת מסוים. אתה חווה את עצמך, תגיד אני, אל תגיד אתה, עבור על עצמך. אוקיי, אני. הבנו את הנושא? אני אסביר אותך. לא, שמענו. אני רוצה להסביר. כן, אבל תסביר אותה אחרון. אחרון. מה שהסברתי לך. תסביר לו. יש, לפי מה שאני מבין, לפי איך שאני רואה גם את הדברים שאני מסתכל על הדברים אחרים, לכל דבר במציאות יש תמצית. יש תמצית. ברגע שתביא את התמצית, את הרעיון, את התמצית עצמה של הדברים, אז כל מה שנשאר לך זה ללמוד טלוויזיה, ואיך זה מתלבש על התמצית הזאת. זה לא שזה איזה משהו שהוא כאילו... זה תבנית. כן, תבנית שהיא חוזרת על עצמה, בכל הלבושים, כשאתה קולט את העניינים, אז אתה בא עם התבנית הזאת, שהיא מאוד חזקה בתוך תורך. תבנית שאתה... אני מתקדר על הלבושים, עושה את הסדר בבלגן, ומבין למה מדברים. זה לא משהו שזה, זה לא נעשית פה. זה הכל, לא, לא, זה לא... נורא פשוט. אבל, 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 מספיק שיש תהליך אחד בעולם שאתה לא מבין אותו. השומת שלא יבלת את התבנית. כן? נכון. נכון, אין אפשרות. זאת אומרת, אם אני עכשיו לוקח את קוף, ג', נו, לא משנה את מי תכניס פנימה, ומכניס אותו לשיעור בפיזיקה, הוא אומר, תקשיב, זה חומר מורכב, לא מבין אותו, אז הוא גם לא מבין את המציאות. אבל אם אתה בטוח שאתה לא מבין את התבנית, זה משהו שאתה הבנת? אני אסביר לך. אם עכשיו אתה מביא לי ספר לפיזיקה, אני בלי לפתוח אותו מבין את המהות של מה שכתוב בו. אבל ככל שתרצה שההסבר שלי, נגיד שאתה אומר לי, אני עושה לך בחינה על הספר, ככל שתרצה שהתשובות שלי יהיו יותר דומות למילים שכתובות בספר, אז ייקח יותר זמן ללמוד את המושגים. אבל אין דבר כזה של, תראה, אני לא יכול להבין את זה. תראה, אני פעם, לפני הרבה שנים, ראו לי נושאים שאמרתי, תראה, זה נושאים קשים לי, עמוקים לי, זה. אבל אין דבר כזה, אחרי שצלחת את המסלול הסופי, אין, מה זה קשה? מה קשה? מה, למשוואה במתמטיקה זה קשה? מה קשה בזה? מה קשה בזה? מה קשה בזה בכלל? שב, תבין, מה הסיפור? אם הדוקטור מבין, אני לא אבין. הוא אין לו שכל, עוד לא יודע למה מאוחר הוא מבין. אני לא אבין. מה יש להבין? כל המילים מסוימות, המורכבות של הרעיון היא לא מורכבת. כך דוקטור למה? ביולוגיה. לא, לא. כך דוקטור למה? מדעי מדויקים. איזה מדעי? מתמטיקה. כמה מורכבים התהליכים שהוא מלמד? ברמת המורכבות הרעיונית, כמה מורכבים? יש שם כמה מורכבים? כמה? מה זה כמה? מאוד. מאוד, ביחד להרכיב שולחן הם יותר מורכבים. נניח, למרות שהדוקטור למתמטיקה לא יודע להרכיב שולחן. נאמין? לא, אבל רגע, רגע, רגע. אבל גם במורכבות, אבל גם במורכבות, אבל גם במורכבות, זה פחות מורכב, לדוגמה, מאשר להבין דברים פרדוקסליים של מהות המציאות. זה פחות מורכב. מבחינת ההגדרה המילונית הם פחות מורכבים. זה כאילו אפילו כי... אצלו, לא יודע, במוח שלו, הנוירונים מחוברים בצורה כזאת שהוא יכול להבין יותר מהר מרוב האנשים. או, לא יודע, אני מדבר על כמות, על יכולות מסוימות. שכל, שכל זה גם דבר מדיד, אוקיי? שכל זה גם מדיד. מה זאת אומרת מדיד? מה זאת אומרת מדיד? ברמה הלוגית, ברמה הלוגית, ברמת ההגדרות שלנו, יש דברים שהם יותר מורכבים, יש דברים שהם פחות מורכבים. הדבר הכי מורכב בעולם להבין זה דברים שהם לא נתפסים בשכל. ואם צלחת עוד, לא נתפסים בשכל, לא בגלל שאין לך שכל. זה כמו אחד אמר, אני הגעתי להם שכל, מה הצליל של מחיית כף יד אחת? אה, אתה רואה, זה פרדוקס, בסדר, הנה, זה... לא, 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 זה מסרדות. היום, נגיד, קראתי איזה מישהו, משהו על הזמן, איך יכול להיות ש... איך יכול להיות שאני פה? הרי מפה עד להתחלת הזמן, כמה זמן עבר? אין סוף. אז איך יכול להיות שהגעתי לפה? אם עבר אין סוף זמן, איך הגעתי לפה? אי אפשר לעבור עד הסוף. פרדוקס, לא, לא, זה לא פרדוקס, אתה פשוט לא הבנת כמה זמן עבר, לא הבנת מה זה זמן, זה הכל.
כאילו לפעמים בן אדם מגיע לאיזה משהו, ונדמה לו שהוא הבין איזה פרדוקס, הוא אומר, כבר הבנתי מחוץ לשכל. לא, לא מחוץ לשכל. מה שאני בא להגיד, אבל אם באמת הגעת לאין שכל האמיתי, למקום שבאמת זה לא מסתדר, ואותו הבנת, אז שום תהליך לא יכול להיות מורכב. אין אפשרות, אין תהליכים שהם יותר מורכבים מזה. יש דברים שדורשים יכולת ריכוז מסוימת, וזה משהו ש... זה תכונה של, של השכל. השאלה היחידה מבחינתי, נגיד, אם אני אבין את הספר של הפיזיקה או לא, זה רק כמה זה מעניין אותי להבין את זה. זה השאלה היחידה. אבל אם אני רוצה להבין את זה, אני מבין את זה. זה לא, אין פה צריך להתבלבל. לא פונקציה של זמן, פונקציה של להבין מה המילים אומרות וכמה בא לי להבין את זה. הזמן זה לא בעיה, הזמן... אני אין דבר שאתה מבין אותו, אין כזה דבר. יש, יש. הנה, ספר הזה. אתה יודע את מה אתה לא מבין עדיין? אני אבין את זה. אתה יודע את מה אתה לא מבין עדיין? את עצמך. נכון, אבל אני אבין גם את זה. כשאתה מבין, תתקשר. טוב, הבנו?